חלום. ובחלום אתה חולם על בני אדם, דומם צורה אחת מדבר. הדומם פועל בצורה אחת, המדבר פועל בצורה אחרת. מה האמת? שכולם מופעלים לפי אותו מנגנון. אתה כחולם, אומר, אתה תעמוד פה, תהיה דומם, אתה תהיה פה, אתה תדבר. אבל היוצר, האומן, הוא זה שחולם את החלום, נכון? יפה. זאת אומרת שכל דבר שיש בעולם הוא השתקפות של השכל של היוצר. לא דווקא מישהו, שכל של המנגנון. כאילו יש איזה עולם שהוא פועל בדרך כלשהי, שאחת מהדרכים שהמנגנון הזה מתבטא, זה בכאב ובסבל שלך. אבל הוא מתבטא גם בסבל, הוא מתבטא גם בכל דברים. לא רק בסבל, לא רק במה שעובר עליך. Okay. עכשיו, הרעיון הוא שכדי להבין איך עובד המנגנון שמפעיל אותך, אתה צריך לאסוף כמה שיותר אינפורמציה על המנגנון, ואת זה אתה אוסף דרך זה. Okay. זאת אומרת, כשאתה קורא את זה, אתה דרך זה אמור לאסוף אינפורמציה על המנגנון שמפעיל אותך. Okay. ולנסות למצוא גם קווים משיקים בין מה שקורה פה לבין מה שקורה, כאילו לראות איפה זה השתקפות של מה שקורה אצלך. Okay. אתה מצליח לצייר את זה בראש? כן. Okay. אני אצליח את זה עוד פעם. יש אומן, יוצר, איך קוראים לו? אלוהים. מי הוא? אולי אתה. בסדר? לא, אני לא יודע, אני לא יודע. מה אמרתי? אולי. אולי, מה אמרתי? אולי. לא, באתי להגיד שלא בהכרח מישהו אחר, יכול להיות זה אתה בכלל. יכול להיות, אני לא יודע מי זה כרגע. לא משנה, אמרתי שאתה יודע מי זה. אמרתי, אולי, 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 רק באתי להגיד שלא יהיה ודאי שזה לא אתה, יכול להיות זה אתה בכלל, יכול להיות שאנחנו מדברים עליך. אוקיי, יש איזה יוצר משהו שהוא אולי אתה בכלל, והוא עכשיו יוצר אין סוף דברים. הוא יוצר את הכוכבים בשמיים, הוא יוצר את הבני אדם, הוא יוצר את הג'וקים, הוא יוצר את המון דברים. אחד מהדברים שהוא יוצר זה את המערכת הרגשית שלך. עכשיו אתה מנסה, עכשיו מה קשור אליך? המערכת הרגשית שלך, מה אכפת לך מה קורה בסין? לא מעניין את בסין. כרגע לא מעניין את בסין. כרגע לא מעניין את בסין. זה קשור למה קורה בסין. אבל אם היית מבין ש... עכשיו, אם היית מסתדר עם עצמך, לא אכפת לך מה קורה בסין. עכשיו מה שקורה, למה אתה לא מסתדר עם עצמך? כי חסר עליך אינפורמציה על עצמך. עכשיו, איזה אינפורמציה חסרה לעצמך? אינפורמציה חיצונית חסרה לך על עצמך, או ברמות הפנימיות חסרה לך אינפורמציה לעצמך? ברמות הפנימיות. כי ברמות החיצוניות, אתה די יודע להגיד מה אתה רוצה, מה אתה לא רוצה, מה טוב, מה לא טוב. אופן אפס ידע, את זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. אבל אם אתה מתחיל להיכנס פנימה קצת, רגע, למה אני בכלל רוצה את זה? למה אני חושב ככה? זה נגמר, אתה מתבלבל. זאת אומרת שבעומק חסר לך אינפורמציה. עכשיו, הרעיון אומר שהשכל שמניע את המנגנון שלך מתבטא בעוד תהליכים, ודרך התהליכים האלה אתה יכול להבין את המנגנון שלך. סבבה. איך? קודם כל כי דרך הבנת דברים אתה מבין יותר טוב את המנגנון באופן כללי, אז מזה אתה עושה השלכה עליך. זה באופן, עכשיו זה דבר ראשון. דבר שני, אם אתה מספיק חכם, אתה גם רואה שבעצם מה שקורה אצלך ומה שקורה פה זה אותו דבר. וזה נקרא התגלות של התורה. שאתה מגיע למצב שבעצם אתה כאילו רואה את כל התהליכים כתהליך אחד בצורות שונות. אתה רואה את זה בעין, אתה כאילו רואה, הנה המחויב, הנה האפשרי, הנה הנסתר, הנה הגלוי, הנה לפני, הנה אחרי, הנה האחדות, הנה הנפרדות, כאילו בכל וריאציה, בכל מקום, אין סוף וריאציות שונות. מה שזה בעצם אומר שכשאתה לומד את זה, אתה בעצם לומד את השכל הכללי בלבושים. מה אתה מבין? לפי מה שאני מבין אותך, יש סוג של, יש חוק, יש חוק, קרא לזה חוק, זה חוק אולטימטיבי, החוק שעובד על הכל. אתה מעמיד לי לזה או מבין לזה? אני לא יכול להגיד לך שאני... אתה יכול לחשוב שאין חוק כזה? בוא תנסה לחשוב שאין החוק כזה. זה כמו לנסות לחשוב שאין אחדות. אתה יכול לחשוב שאין משהו שמאחד את הכל? אם אין חוק אחד שלפיו פועל הכל, אז לפי מה פועל הכל? נגיד לך שום חוק, אז נגיד זה החוק. נכון, אז אתה צריך להבין את השום חוק הזה.
להבין מה זה שום חוק הזה, שום חוק לגמרי, שום חוק חצי, שום חוק שלושת רבעי, מי יפה? זה לא חוק. רגע, אתה מאמין לי שיש משהו אחד שמפיק את הכל, או שאתה מבין את זה? אני לא יודע, לא מספיק. יושב. לא, בוא תחשוב בי. אני לא רואה את זה. מה אתה לא רואה את זה? אתה לא רואה פה, אתה לא רואה שיש פה אין סוף דברים שקורים? יש קשר ביניהם? יש קשר ביניהם. נעשה ככה, זה יקרה, נכון? זאת אומרת, הפעולה של הידיים משפיע על משהו אחר, וזה ישפיע על משהו אחר, ולמה עשיתי ככה בגלל ככה? יש פה איזה משהו אחד, סיסטמה, שלפי עובדים, שלפי עובד המנגנון. אתה בגלל אם תגיד לי לא, הכל אקראי, אתה עושה ככה זה אקראי, וזה נקרא בצורה אקראי. בוא נגיד שאני עושה ככה זה אקראי, וגם אני אמר שנקרא הוא לא קשור אליי, זה אקראי נקרא. אז זה גם חוק. לא בסדר, אבל יש את החוק הזה פה, שם יהיה חוק אחר, שנוגד לו. אז יש חוק אחד שמסביר את שניהם. אני לא מבין מה לחפש. זה אחד הסיבות שאני... אתה מחפש משהו אחר. אתה לא מחפש להבין את החוק. אתה כרגע לא מבין שאתה מחפש להבין את החוק. אתה כרגע מנסה... אתה זוכר שפעם מישהו הקים החוק האחד? נכון. יפה. א', נו, החייל. כן, א'. תקשיב. אתה לא מבין מה אתה מחפש. אני מסביר. קודם כל בפשיטות אתה מחפש... גם להבין מה אתה מחפש, ויותר ממה שאתה מחפש, להבין מה אתה מחפש, אתה מחפש להרגיש טוב, בסדר? תכלס. אם זה נדין דרך זה, זה... לא, אבל בוא תבין את הקשר, אבל תבין, לא, אל תאמין לי, בוא תבין את הקשר, בוא תבין מה הקשר. אוקיי. כדי להבין מה יכול לעשות לך טוב, ולמה אתה בכלל רוצה להרגיש טוב, ומה זה ייתן לך להרגיש טוב, ולמה איך שולטים בה רוצה להרגיש טוב, ומה אחרי לטוב ורע, ומה גורם לך לרצות, מה גורם לך לרצות. אבל זה בעצם השאלה העיקרית. בשביל זה אתה צריך להבין את המנגנון שלפיו פועל המנגנון הרגישי שלך. ואם תלך קצת עמוק, אתה תגיע למקום שבו כדי להבין את המנגנון שלפיו פועל המנגנון הרגישי שלך, צריך להבין את המנגנון שלפיו פועל את כל המציאות. אין אפשרות להבין את עצמך ב-100% בלי שתבין את כל המנגנון של כל המציאות ב-100%. אין אפשרות. אוקיי, אני מסכים. מה אתה מסכים? הגיוני, כאילו אני נמצא בתוך מציאות מסכים. אתה תת מערכת בעצם. אתה תחשוב שאתה מחשב רובוט. יש לו חוקים, אבל הוא חלק ממערכת שלמה. ועד שלא תבין למה התכוון ההוא שהמציא את המשחק מחשב מלכתחילה, אתה לא מבין למה אתה מתוכנת ככה ולא אחרת. מה המגבלות שלך, מה היכולות שלך, מה אתה לא מבין את זה. איך אתה יכול להבין למה אתה מתוכנת ככה? על ידי שאתה מנסה להבין את השכל של היוצר. ואיך תבין את השכל של היוצר? על ידי שאתה מתבונן ביצירה שלו, והיצירה שלו זה לא רק אתה, זה גם אחרים. אז ככל שתבין יותר את היצירות של היוצר, ככה תבין יותר טוב את היוצר, ואז אולי תבין מה הוא רוצה ממך, או מה אתה עושה פה, או מה הציפיות שלך מולו, מה הציפיות שלו מולך. אתה נבין את זה. אני מנסה לקשר את מה שאתה אומר, לחבר את זה ל... למה אני מחפש? אני כאילו, כי מה אני רוצה אפילו לא ברור לי כל כך. מה אתה רוצה בפשיטות? או שכלום, או להרגיש טוב, נכון? או להרגיש רע. אבל להרגיש רע זה לא כדי להרגיש טוב. אין להם להרגיש טוב, זה מה שהייתי להרגיש. אתה רוצה למלא את רצונך, נו, לא משנה איך תגדיר את זה. תקשיב, יש, אני רוצה להרגיש טוב, יש, אני רוצה להיות מאושר, יש, אני רוצה ליהנות, יש, אני רוצה לסבול, יש, אני רוצה לפחד, יש, אני רוצה שיהיה כרצוני, יש, אני רוצה להפסיק לרצות, לא משנה. בסופו של דבר, כדי להשיג את זה, אתה צריך להבין איך עובד המנגנון. כן. אתה רוצה להבין מי נתן את ההוראה שאני ארצה, מה גורם לי לרצות, למה אני רוצה, למה אני רוצה כך ולא אחרת. כן. עכשיו, למנגנון הזה, עכשיו, אתה מבין שאי אפשר להבין למה אתה רוצה, אי אפשר להבין את זה ב-100% בלי שתבין את השכל של המנגנון כשעצמו ב-100%? זה קשר מחויב אצלך בראש? כאילו באמת לראות כמה, כי יש לי אולי איזה משהו שהוא אומר כאילו מה אתה מתעסק בחוץ, כנס לפני... אם אתה תבקח, תקשיב, אם אתה תלמד פיזיקה
ובפיזיקה אתה תגלה תופעה פיזיקלית שלא יהיה לה שום הסבר אפשרי בעולם מלבד שזה פועל בצורה אקראית. מכך אתה יכול להוכיח שהמציאות שלנו היא אקראית. כולה. שגם מה שנראה לך לא אקראי, גם הוא אקראי. Okay. לדוגמה. זאת אומרת, מספיק שיש תהליך אחד שמעיד על משהו בוודאות של 100%, אז אתה יכול להעיד על כל המציאות כולה. Okay. אם יש משהו אחד אקראי ב-100%, זאת אומרת שגם בהתחלה זה היה אקראי ב-100%, כי אם בהתחלה זה לא היה אקראי ב-100%, אז זה לא אקראי עכשיו. זה סיבתי. ואם זה אקראי ב-100%, אפילו לא טיפה תכנון, אפילו לא טיפה מחשבה, אז זה אומר שגם בהתחלה, זה אומר שמההתחלה עד לפה זה אקראי. ואם מההתחלה אקראי, אז גם מה שנראה לי סיבתי הוא אקראי. אז זה ישנה את כל התפיסה שלך לגבי תהליכים אחרים. נכון. תאר לעצמך שהיית בטוח ב-100% שהכל אקראי. 100% אתה בטוח בזה. יכול להיות שהיית משנה לגמרי את כל, את כל הפעולות שלך. כל דבר נגיד שאתה מתאמץ לעשות כדי להשיג משהו, היית אולי מפסיק אותו. אולי מפסיק אותו יותר. למה? אם אתה בטוח זה אקראי, בשביל מה להתאמץ? אבל זה לא קשור אליי, מה אני עושה בכלל? אבל יש לי רצון כרגע, אז כן, אבל הרצון נובע מתוך המחשבה שאומרת, זה לא אקראי. אם אתה מגלה שזה אקראי, אולי הרצון היה נעלם. בסדר. אוקיי, מההתחלה. אתה כרגע, בוא תגדיר, בוא תגזור מטרות. שהיישום שלהם יהיה להבין את מה שכתוב פה. עכשיו אתה אמרת, כשניסיתי, כאילו, אמרת משהו, ואז אמרת לי, בעצם נתן לי, שכל, הכל אקראי, ומה יכול לנבוע ממנו. עוד פעם, מה אתה בא לומר עכשיו? לא, כאילו, יש, כאילו, אתה אמרת עכשיו זה משהו, לא משנה, זה שכל עושה, נניח הכל אקראי. עכשיו, הכל אקראי נעשה לו עיגול, ומה נובע ממנו? עכשיו, אם אדם אמרתי בעצם, אם אני אהיה מהמקום הזה של השכל, אני אשב על השכל הזה, ואז מתוכו אני אעשה, אני מסכים איתך שזה משנה לי בזה. כי מה שאני פועל היום, נראה לי שמה שאני פועל היום זה כאילו... אתה לא מקבל החלטות באופן אקראי. לא, אני לא חובד אקראי. אני חובד כי יש שכל, לא, יש... אתה מתחיל עם מישהי, אתה אומר, אם אני אגיד לקחת איתי פקראי, נכון, אין סיבה. אם אתה אומר, בכל מקרה זה אקראי, יכול להיות שאתה מתאמץ. אני לא יושב על השכל. עכשיו, איך אתה יכול לדוגמה להגיע למסקנה של כל אקראי? אם אתה תחקור דבר, אתה תגלה ב-100% שזה אקראי. כן. מה אני בא לומר? מה המסר שאני מנסה לומר? המסר שאני מנסה לומר, שכדי להבין את עצמך, אתה צריך לנסות לחפש השתקפויות של מי שמפעיל אותך בעוד מקומות. אני אתן לך דוגמה נוספת. נגיד שאני כותב ספר אחד, ואתה לא מבין אותו. אתה אומר, אולי אני אקרא את הספרים האחרים שלו, אני אבין למה הוא התקרב בספר הזה. זה הגיוני לך? הגיוני. לכאורה, למה? אתה מנסה להבין פרק על זוגיות. מה אכפת לך להבין פרק על כסף? אומר, לא, אבל דרך כסף, אולי אני אבין מה הוא חושב, אבל דרך זה אני אבין מתקרב לזוגיות. באמת? נכון, אבל יכול להיות שזה, אם הייתי קורא אותו... כך בחורה, כך ילד, אתה אומר, אני רוצה להבין את הילד, למה הוא מתנהג ככה? בוא תראה איך הוא מתנהג בתחומים אחרים. דרך זה תנסה להבין, אז אולי תבין, לא מתנהג פה ככה. כן. אותו דבר, בנושא הזה, אתה רוצה להבין, מה? בעצם לסוף המידע. כן, אבל זה, אבל למה? כי אתה, כי ההבנה אומרת שכל הדברים הם ביטוי של אותה אישות שעושה אותם, וכדי להבין דבר אחד, אתה צריך להבין את הישות שעושה אותו, ואם אתה לא מבין את הישות שעושה אותו, אז אתה יכול דרך דברים אחרים להבין את הישות שעושה אותו. תקשיב, עכשיו בן אדם מחליף צמיג, יש לו פנצ'ר ברכב, מחליף את הגלגל. כן. עכשיו, איך הוא מחליף את הגלגל? בדרך מסוימת. נכון. יש דרך שבה הוא עושה את זה, הוא לא... יש דרך סיבתית. נכון. תרים, תפעיל, וזה לפני זה, וזה אחרי זה, וזה לא ככה, וזה... טכניקה נוסעים. ספציפית. אם אתה תשנה ממנה, יהיה פחות טוב. כשאתה תשנה, יהיה יותר טוב. יהיה משהו ספציפי. נכון. יש מכשור מיוחד, משהו... סדר לדברים, אתה עושה. כן, יש רצף, וכו' וכו'. עכשיו, כשאתה רואה כזה דבר, אתה יכול להגיד כמה דברים. אחד, מה אני רואה פה? אני רואה פה שכל של מי? שלו, שמחליף את הגלגל. מה השכל שהוא שמחליף את הגלגל משפיע עליי? לא משפיע עליי, מה אכפת לי? איך זה קשור אליי? לא קשור אליי. האם זה קשור אליי? אולי. אני רואה איך זה קשור אליי? לא רואה איך זה קשור אליי, לא מעניין אותי. אוקיי? אבל זה בהנחה שאתה אומר, הדרך החלפת הגלגל היא ביטוי של השכל של זה שמחליף את הגלגל. אז כמה כבר זה קשור אליי? לא יותר מדי.
אבל אם אתה אומר, הדרך החלפת הגלגל היא ביטוי של השכל של שמחליף את הגלגל, וזה ביטוי של השכל של המנגנון של המציאות, כי השכל של הטיב הוא החליט שצריך להחליף את הגלגל ככה ולא אחרת, הוא בהתייחס לחוקי המציאות. אז אולי אם אתה תבין יותר טוב למה הוא מחליף את הגלגל ככה ולא אחרת, אז תוכל להבין, אוקיי, כי, ומה זה אומר על המציאות, ש-X, אז מזה תגיד, רגע, ואיך עכשיו לפי, אם אני יודע עוד אינפורמציה על המציאות, איך זה משפיע על מה שאני יודע לגביי? אוקיי, אני אעצור שנייה. אוקיי. ואז יש לך אינטרס להתחיל להבין למה הוא מחליף את הגלגל. סבבה, אז אני בא רואה אותו, אני אומר, אוקיי, הוא, יש תכלית, קוראים לה, אני רוצה לנסוע הביתה. לא, לא, זה מופשט מדי, אני מדבר על הטכניקה ברמה הספציפית, למה הוא קודם צריך להרים את זה, למה הוא צריך להכניס את זה, למה הוא צריך לסובב את זה לפה, למה לא הפוך, למה מנוף קצר, מנוף ארוך. כי הוא חושב שזה יותר נכון, לטובת התכלית. לא, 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 הוא עושה את זה כי הוא חושב שזה יותר נכון. הוא עושה את זה כי הוא חושב שזה יותר נכון. אבל למה באמת עושים את זה ככה? למה עושים את זה ככה? כן, למה באמת? תן לך דוגמה. בוא ניתן דוגמה, ניתן דוגמה, נגיד שמחליפים גלגל, כי אני זוכר שפעם יש בזה משהו. אוקיי. זה משהו. תחליט שאתה רוצה להחליף גלגל, מתי אתה פותח את הברגים? אחרי שהרמת את הגלגל או לפני? אחרי שהרמתי. לא, תן לך את הברגים, לא, לפני שהרמתי. למה? כדי שאני לא אפעיל עומס כשמרים את ה... אתה מדבר על הברגים של הגלגל. גלגלים, כן, ברכב, נכון? תשמע, אתה יכול להיות שתי שיטות. אתה לא יודע מה תתברים ביחס למה, אבל בוא נגיד ביחס מה שאני מכיר. מה שאני מכיר, לוקח את הבלם, כשזה למטה, קודם כל אני פותח קצת, ואז נראה. למה? כי אם אני אעשה את זה עם הג'ק, תוך כדי שאני מרים, אז כאילו אני מפעיל על הג'ק יותר לחץ. מה? אני מפעיל על הג'ק יותר לחץ. הג'ק מרים את הרכב. נכון. איך זה שאתה פותח את הגלגלים, את הברגים של הגלגל, כשהג'ק למעלה מפעיל לחץ על הג'ק? כשאתה לוחץ. זה לא, זה... אתה אומר, הוא מחזיק טונה, אבל אם אני אלחץ על הפלייר, זה אולי... לא רק זה, זה גם יכול להיות שאתה כאילו... יגרום לג'ק לקרוס. זה יכול לגרום לך איזה נקע ברגל, כי זה יותר גבוה. מה? שלא ייפול לך הגלגל? לא, כאילו, כשזה גבוה יותר. כשאתה בא עושה, נניח, אם זה גבוה יותר, אז אם אתה עושה את זה מפה, אז זה טעם קצר. ואם זה גבוה יותר, כאילו, אתה יכול איכשהו להתבחבש שם, לקבל איזה מכה, או שזה יסתובב, או שטיפול, או משהו כזה. זה הסיבה שבגלל לא עושים את זה ככה? אני אחשוב, אבל לא בזה. איזה עוד סיבה הכי הגיונית של לעשות את זה? אבל אני חושב, זה פשוט יותר נוח. למה זה יותר נוח? כי זה יותר נמוך. אז מה? אז יש לך יותר משקל לשים עליו. אתה פחות צריך להרים בגוף שלך. כאילו בוא נניח שאתה גבוה ואתה רוצה שיותר נוח לך שלהגביה את זה קצת. אוקיי, אז במקרה הזה זה פחות יעבור. תראה, יש בזה סיבה אחרת, אני לא זוכר בדיוק מה הסיבה, אני אגיד לך מה הסיבה שאני חושב. שאני זוכר. לא, לא, הסיבות שאתה הבאת זה סתם סיבות. למה? לא להעמיס על הג'ק. נו, באמת. הג'ק מרים את כל הרכב, אז הוא לא יכול להרים את הלחיצת יד. לא, אתה עושה תנודות. תנודות, תנודות, והרוע כך עושה תנודות. אוקיי. לא, אתה אומר בשביל הגובה של הרגל, לא. יש משהו אחר, תחשוב מבחינת, מה ההבדל המהותי עם הגלגל מעל הקרקע או מתחת לקרקע? אם יש משהו אוחז אותו, אתה גלגל עצמו. נכון, יש קונטרס. אתה גלגל עצמו. נכון. אתה גלגל עצמו. אם הוא באוויר, אין לך משהו שיתפוס אותו מצד שני. נכון. יש לך, אבל זה כאילו פחות ידע. לא, אין לך. גמיש. כמעט אין לך. כן. אם יש לך את המשקל של הרכב שמחזיק אותו במקום, ועכשיו אתה מסובב רק את הבורג. אז זה יותר כאילו עוצמתי. נכון. ברגע שיש לך יותר התנגדות... יש לך יותר עוצמה לפתוח. יותר קשה לך לפתוח, יותר קשה לך לסובב, ולכן יותר קל לך לפתוח. לא, רגע, אולי לא. אם יש לך, אם הוא צמוד, יש לך יותר כוח לפתוח. אני אסביר לך גם למה. אם אתה באוויר, אז זה רק הסר, זה כאילו רך כזה. אז זה רך כזה, אז העוצמה של הביוחד זה עניין של ברגע מסוים. זה לא, העוצמה... היא לא, היא יותר כאילו נמשכת אורך זמן, כאילו בגלל הרכות, בגלל הרכות של הסרט, אז אתה מוריד, זה לא קשיח ופום,
בדיוק קצת בלי שם. יש משהו נוסף. אז על מה שם? משהו נוסף. אני מסביר לך, מה שאתה אומר זה נכון, משהו נוסף. אם יש לי פה בורג ואום בצד השני, ואני פותח, לפעמים אתה צריך להחזיק את האום בצד השני, כי אם לא, הוא פשוט תסתובב איתו ביחד. נכון, אבל במקרה הזה זה לא נכון. כי זה צרוד לתוך האוטו. נכון, אבל בעיקרון ברגע שזה מונח... זה לא משנה. במקרה הזה, אבל גילית לי משהו אחר. לא, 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 אני זוכר, אני זוכר זה משהו שקשור לזה, אולי זה להידרדרות של הרכב, אולי זה... יש איזה משהו. לא, אתה אמרת עכשיו משהו, באמת לא יודע, אבל זה נכון, הגיוני. כי כשאתה מפעיל לחץ, אם אתה מפעיל את זה על הסרן, הסרן הוא כאילו גמיש יותר. עכשיו, כשאתה מניח אותו על משהו חזק, יציב, אז הכוח, במיוחד פר זמן מסוים, יותר חזק. יש לך יותר נוח, תראה, תסתכל, תראה. אני לא מומחה כרגע בהחלפת צמיגים, אבל יש אבל. כנראה אני אדבר לכם על זה משהו זיכרון שלא רואה את זה במו עיניי. אבל יש אבל. האבל הוא שאני זוכר שכשאני חיפשתי את עצמי, אז זה ספציפית עניין אותי. אומרת, אני זוכר, כשחיפשתי אני וראיתי מישהו מחליף צמיג של רכב, זה לא היה מה אכפת לי הוא מחליף צמיג, מה זה מעניין אותי שהוא מחליף צמיג של הרכב. לא. אני רוצה להבין למה זה ככה ולא אחרת. לפי מה משפיע, למה זה ככה. מה השכל שם בדבר. עכשיו, למה? כי בוא נגיד ניקח חוקיות. כן, מה שדיברנו על חוקי פיזיקה. נכון. אבל זה לא רק חוקי פיזיקה. זה איך אתה... עושה דבר אופטימלי ביחס לחוקי הפיזיקה. נכון. עכשיו, אם אתה תתבונן... עכשיו, אם אתה תתבונן בעניין הזה, אתה תחקור אותו לעומקו, בוא נסתכל שנייה באינטרנט, בסדר? בוא נראה רגע, יש שם משהו נוסף על זה. מה, זה סרה של פרסומות? לא, חכה, בוא נראה רגע. מה אני אמור לחפש? למה... איך... כן, איך? מחליפים דלגל. אני אוהב להחליף אותם. כן, יש פה איזה... יש פה איזה סיפור... יש בזה שכל. אני מניח שזה טכניקה, אני זוכר שזה משהו... לא, אבל לא ברמת הטכניקה, אין בזה שכל. בוא נראה. מה זה יש בזה שכל? לא, יש סיבה... שכל כמו שואל סיבה למה עושים ככה ולא ככה. זה מה שאתה... בוא נראה, עצו את הכל עצמאות, טוב, אוקיי. מה עשה? אוקיי, לא, לא, עכשיו אני אמרה. טוב, פה כתוב איך לעשות את זה, אבל לא כתוב למה לעשות את זה ככה. רגע, צריך אומנם לפתוח את הברגים. כן, יש פה... כן, אבל עוד פעם, גם פה נגיד, תסתכל, יש פה סתם, תראה את השכל שבדבר, יש פה כתבה. עכשיו, בכתבה כתוב מה לעשות. ואחר כך, בתגובות, כתוב לא נכון, צריך לעשות אחרת. אבל עדיין לא כתוב למה צריך לעשות דבר אחרת. אתה מבין, כאילו הוא אומר, נכון ש... אבל... בוא נראה, צריך לפתוח לברגים. אוקיי, יגידו לי סיבה מסוימת. לא, לא, אבל לא, יש סיבה ספציפית לעניין. אוקיי, סבבה, אבל אם הוא סיבה מסוימת, אז איך זה? רגע, עכשיו השאלה היא... לא, בסדר, חכה, בוא נסתכל. אוקיי, פעולה מקדימות. עומד, נמשך את העומד. טוב, גם פה, אני לא רואה שכתוב... אוקיי. אני כרגע לא רואה שכתוב למה בדיוק זה כך ולא אחרת. בסדר, אני אניח סיבה. לא, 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 אבל בסדר, לא. סיבה מסוימת. לא, כי רציתי אולי, אם הייתי רואה למה כך ולא אחרת, גם הייתי מתעמק איתך בסיבה. אוקיי. חיפשתי את הסיבה הפורמלית, כי יש סיבה משהו בטיחותי, מה, לא יודע איזה סיבה. יש הסיבה, אם הייתי מוצא את הסיבה, אז הייתי גם, היינו מתעמקים מה, איך דרך הסיבה הזאת אתה יכול להביא משהו לעצמך. אתה מבין, רציתי למצוא את הסיבה. הנה, ניתן לך סיבה. והשאלה אם זו סיבה נכונה.
עם שלם, לא תהיה נכונה פה, תהיה נכונה במשהו אחר. לא, אוקיי. אז כאילו, אז זה בדיוק העניין, כאילו, אוקיי, אז אוקיי, יש לי סיבה עכשיו, אני מבין למה הוא עשה, קודם כל זה למה הוא עשה את זה ככה ולא אחרת, זה... תראה, יש, תראה, יש את התשובות הפשוטות. למה הוא עשה ככה ולא אחרת? כי הוא חושב שזה יותר טוב. נכון. אבל זה לא אומר כלום, זה לא עליה לשאלה. אוקיי. זה לא אומר כלום על הפעולה, למה, אבל למה הפעולה הזאת היא יותר טובה מרעה? אני טוען משהו, אתה צריך להבין משהו אחר. יש חוקים פיזיקה. אתה צריך לנסות להסתכל על זה מכיוון אחר. להגיד, כי הוא חושב שזה יותר טוב מרע, זה לא לעניין. תשובה כללית, למה? כי אין הבדל בין דבר להיפוכו. לא, אפשר גם לתת תשובה כללית, אין הבדל. אוקיי, לא. בסדר, קודם כל, כשאני בא לדוגמה, כשאני שואל למה זה משהו אחר, אתה צריך להבין משהו. אתה מול המציאות, הגלגל מול הרכב, הגלגל מול הקרקע, הגלגל מול הצ'ק, הגלגל מול הבורג. בוא נראה, אני עכשיו יושב ככה, על הצד פה. למה אני יושב על הצד? לא מעניין עכשיו. לא מעניין? כרגע לא מעניין. אני רוצה להסביר לך משהו, תקשיב עוד פעם. אתה... נמצא, אתה מנהל המון מערכות יחסים, עם הספה, עם עצמך, עם... יש המון מערכות יחסים. אבל אני אומר כזה דבר, יש, במערכות יחסים יש רצונות מנוגדים לכל אחד מהישויות. לפעמים זה מנוגד, לפעמים זה תואם. נכון. לפעמים אתה והאובייקט רוצים את אותו דבר, אתם רוצים משהו. נכון. עכשיו סתכל, עכשיו תראה. כשאתה רואה מישהו מחליף צמיג ברכב, עכשיו אני אשאל אותך שאלה, האם אתה חושב שאתה מכיר ב-100% את החוקיות של כל מערכות היחסים? אני מניח שתגיד שלא. אתה מכיר את המנגנון, כל מערכות היחסים בעולם, אתה יודע בדיוק כל מערכת יחסים, כל דבר, כל קונפליקט שניתן לך, האם אפשר לפתור אותו, האם אי אפשר לפתור אותו, במה זה תלוי לפתור אותו, כמה מה צריך כדי לפתור אותו, אתה יודע את זה? אתה שואל אותי שאלה שלא כאילו... אוקיי, תשובה שלא. בוא נגיד שלא. עכשיו בוא ניקח אותך מול המציאות. מה המערכת היחסים המרכזית שיש לך? אתה מול המציאות. נכון. איפה המערכת היחסים הזאת מתבטאת כל היום? ברצונות שלך. נכון. יש מה המציאות רוצה שיהיה, יש מה אתה רוצה שיהיה. לפעמים זה טועה, לפעמים זה לא טועה. נכון. עכשיו השאלה היא זה... איך עובד, איך יוצרים אתה? מה בין המערכות היחסים האלה? שתי שעות, אתה מול המציאות, הוא רוצה, היא רוצה ככה, אתה רוצה, והם מתחילים להתגושש. נכון. פעם היא נכנעת, פעם אתה נכנע וכו'. עכשיו, מה שאני אומר... בעצם קודם כל, כשאנחנו נראים, כאילו, חייתי, בעצם הפכים, הדבר הוא ליפוחו. לא, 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 אתה מול המציאות, לא הפכים, דבר עליך. אוקיי. אתה רוצה משהו, המציאות עושה אחרת, זה נקרא שאתה לא מסתדר עם המציאות. נכון. עכשיו, כשאתה רואה מישהו מחליף צמיג, אתה רואה פה המון מערכות יחסים. אוקיי. יש את מערכת היחסים שבין הצמיג לרכב. נכון. זה שתי שעות שונות שיש בין מערכת יחסים כלשהו. נכון. יש מערכת יחסים בין הצמיג שברכב לבין האוויר שיש בתוכו. נכון. גם מערכת יחסים. נכון. אחד משפיע על השני, אחד וכו' וכו'. יש את מערכת יחסים בין הצמיג של הרכב לבין הברגים שמחוברים אליו. יש את מערכת יחסים שבין הצמיג של הרכב לבין הכיסוי. יש את הצמיג, יש את, את הכיסוי של הגלגל. כן. יש את המערכת יחסים שבין הצמיג של הרכב. עכשיו תסתכל, עכשיו תראה מה שיפה. המערכת יחסים שבין הגלגל לבין הרכב היא מערכת יחסים, היא מערכת יחסים מסוימת, נכון? אבל היא משתנה בדברים מסוימים כאשר הרכב נמצא על ג'ק. זאת אומרת, אם הצמיג נמצא באוויר או נמצא על הקרקע, המערכת יחסים משתנה. נכון. יפה. עכשיו, ברגע ש... עכשיו, מה זה אומר משתנה? זאת אומרת שאם אתה רוצה לגרום למערכת היחסים הזאת להיות בצורה כלשהי, כגון לפרק את מערכת היחסים שבין הרכב לבין הגלגל, יש לך רכב, גלגל. אתה רוצה להפריד שני כוחות. עכשיו, אם זה באוויר, יש דרך אחת. אם זה על הקרקע, יש דרך אחרת. יש יתרונות חסרונות. נגיד לדוגמה, מה שמחבר את הצמיג, את הגלגל, לרכב זה הברגים.
נניח. עכשיו השאלה היא, זאת או במילים אחרות, במופשט, מה מחייב את הגלגל להיות צמוד לרכב? הברגים. המחייב של הדבר, יש מאפשר מחייב. מה מחייב? תראה, הברגים מאפשרים, תסתכל, יש לנו את איפה שה... איפה שה... המוט הזה, אה? יש את הסרן שעליו יושב הגלגל. הוא מאפשר את הגלגל להיות שם, הוא מחייב את הגלגל להיות שם. הוא מאפשר, כי גם הוא יועד גלגל יכול לצאת עם הברגים. אבל הברגים מחייבים, בהנחה שיש סרן, אז הברגים מחייבים את הגלגל של הרפא. עכשיו, רק תשים, מה? למה לא? אתה יכול לשים את הגלגלים בחוץ. כן, אבל לא, התכוונתם עליהם, לא יכולים, אבל אתה לא יכול לקחת את הגלגל, להוציא אותו מהרכב לגמרי. כן, אבל אם אתה תיסע בלי ברגים, זה יכול להשתחרר בנסיעה. לא, בסדר, הם לא חייבים. הם לא חייבים את ההימצאות של הגלגל. למה, ברגים מחייבים? מחייבים אולי את המערכת יחסים. זה נקרא מחייבים. לא, מחייבים בפני מסולותי, יכול להיות שזה פתאום מתפרק. כן. אבל הראינו שהם מחייבים. עכשיו, אתה אומר, אני רוצה לנתק קשר. אני אומר לעצמי, אוקיי, אני רוצה לחייב את ההצמדה ביניהם. אני רואה דבר. אוקיי, אני רוצה לחייב את הדיבוק הזה. יש ביניהם קשר אפשרי, וביניהם קשר אפשרי. אני רוצה לחבר את זה. בוא נשים ברגים. סתם ברגים. ולמה דווקא 4 ברגים? למה 6? למה לסגור אותם ככה? למה לסגור נגד כיוון התנועה? האם כיוון התנועה? יש סיבות. עכשיו, בוא נגיד שאתה רוצה לפרק את המערכת היחסים הזאת, אז אתה פותח את הברגים. נכון. עכשיו, השאלה היא, האם עדיף לפתוח את הברגים כשזה באוויר, או כשזה מונח על הקרקע? עכשיו, מה זה אומר? עכשיו, למה? מה זה משנה? מה זה משנה? לא, זה משנה. אז אתה מתעמק. זה משנה ביחס למה? ביחס לרצון להפריד את הגלגל מהרכב. יש לי רכב, יש גלגל מחוברים, אני רוצה לפרק אותם. אתה רוצה לפרק אותם בצורה הכי יעילה שיש. נכון, השאלה היא למה הצורה הזאת הכי יעילה שיש. לא כי הוא חושב, לא למה הוא עושה את זה ככה. הוא עושה את זה ככה כי זה הכי, כי הוא חושב שזה הכי טוב. האם זה שהוא חושב שזה הכי טוב זה נכון? כן. למה זה הכי טוב? כי זה הכי יעיל. למה זה הכי יעיל? כי. יפה. פה עכשיו נמצא שכל מסוים. למה זה הכי יעיל? כי משהו. חוקי פיזיקה, אתה יודע. נכון, נכון. כי פה, כי פה. זה רק חוקי פיזיקה. יש משהו מקיף את כל העסק הזה, שאנחנו עושים חוקי פיזיקה מסוימים. כן, אבל זה לא בהכרח חוקי פיזיקה, כי מצד החוקי הפיזיקה אתה יכול גם לפרק את הגלגל כשהוא באוויר וגם כשהוא לא, מבחינת חוקי הפיזיקה הם מאפשרים לך גם ככה וגם ככה. לא, הם מאפשרים ככה וגם ככה, אבל יש... אלא, מה השאלה איך אתה תפעיל יותר מאמץ? נכון. יפה. עכשיו השאלה היא, למה פה אני מתאמץ יותר ופה אני מתאמץ פחות? איך חוקי הפיזיקה האלה גורמים לי להתאמץ פה יותר ופה פחות? מבחינת חוקי הפיזיקה, אתה עושה מה שאתה רוצה. נכון. אתה אומר, אבל אם אני אעשה את זה שזה באוויר, אני אתאמץ יותר. לא, אתה פועל בהתאם לחוקי הפיזיקה. יש לך מערכת יחסים עם חוקי הפיזיקה גם. אתה ממעני במערכת יחסים עם חוקי הפיזיקה. כן, מבחינת חוקי הפיזיקה, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה בעיקרון. הם לא מגבילים אותך, מבחינת הספציפי הזה. הם לא מגבילים אותי ב... הם כן מגבילים אותי. הם מגבילים אותי. כדי אתה יכול להשיג את התכלית של להוציא את הגלגל מהרכב, גם שהוא באוויר, גם שהוא לא באוויר. לא, אבל חוקי הפיזיקה מגבילים אותי לעשות את זה באותו צורה יעילה, באותו יעילות, פה ופה. אבל פה יהיה פחות יעיל מפה. נכון. עכשיו, השאלה היא למה זה יהיה פחות יעיל מפה? זה אמרתי, כחוקי הפיזיקה. כן, אבל לא, מה קשור כחוקי הפיזיקה? אבל למה? מה קשור חוקי הפיזיקה לפה? איזה חוק פיזיקלי גורם לזה להיות פה יותר יעיל מפה? דוגמה, פרמטר אחד, זה מאמץ. כן, אבל למה פה אתה מתאמץ יותר או פחות? כי נניח הבורג אמר, נניח הבורג... מה מחייב, בעצם השאלה, זה מה מחייב את זה שפה אתה תתאמץ יותר או פחות? לא בעצם השאלה. תבין, קטן נותן לי הרבה תשובות שהן לא הליבה. כן, כן, אני מבין, אתה מנסה להגיד לבעלי. אני חושב שזה יותר טוב, אבל אתה מתאמץ. בפיזיקה לא, למה? מה ספציפי? אחת הסיבות שאני גם רואה את זה, כי אני בכוח רוצה לראות את זה, כי מתוך זה אני רוצה, כי אני יודע בתוך תוכי שאת הסיבות, אבל אני מנסה לחלק מזה, אני מנסה להסביר גם מה אתה מחפש. זהו, אני רואה שאתה... זה מה שאתה אמור לחפש. כן. אתה אמור לחפש, אני אגיד לך מה אתה אמור לחפש. זה משהו שהוא מחוץ לתהליך, כאילו.
שהוא בתוך התהליך הוא כאילו... לא, קודם כל, קודם כל בוא תנסה להביא את התהליך עצמו. אוקיי. קודם כל בוא תנסה להביא את התהליך עצמו. אוקיי, סוף טוב, בוא נחזור לשאלה. מה מחייב? מה אמרנו? מה גורם לכך? תראה, ההיגיון אומר שברגע שהגלגל על הקרקע, אז יותר נוח. יותר יציב, יותר קונטרסט, יותר התנגדות, כי יש התנגדות בפתיחים. אתה צריך התנגדות בפתיחה. הנה דוגמה, ככה דוגמה קיצונית. אם אתה תנסה לפתוח, וכל הזמן הוא יורד איתך למטה, כן התנגדות. מה זאת אומרת יורד למטה? נניח, הגלגל אין לו, הוא לא יכול, כאילו אין משהו שיתנגד לו. נגיד שזה למעלה. אתה חושב שאתה תנסה לפתוח בורג בתוך כדי צניחה. שהמכונית יורדת בתוך כדי צניחה. כאילו, אתה לא תצליח כי נניח בתנאים אידיאליים, כי כשאתה תוריד את היד, אז הגלגל ירד לך ביחד. כאילו, אתה צריך קונטרסט, כוח ניגודי בשביל לפתוח את זה. עכשיו, אם אין לך כוח ניגודי, אתה יורד איתו. אתה מנסה להוריד, אבל אתה לא יכול. אתה מבין מה מתכוון? שאלה שלי זה אם אתה מבין מה אתה מתכוון. אתה הבנת מה אתה מתכוון? כן. יפה. מבחינה פיזיקלית, כן. יפה. עכשיו תתרכז טוב, עכשיו תתרכז, תראה. את הגלגל אמורים, במרכאות, להחליף אותו בצורה מסוימת. עכשיו, אמורים ביחס למה? ביחס למה שרוצים. נכון. עכשיו, מה רוצים? שהגלגל יצא החוצה. נכון. אבל לא רק זה מה שרוצים, רוצים שזה יהיה בדרך עם הכי פחות מאמץ. נכון. יפה. אז אם גם רוצים להרחיק את הגלגל מהרכב, וגם רוצים שזה יהיה בכמה שפחות מאמץ, צריך לעשות את זה בצורה X. נכון. יפה. עכשיו, שאלה היא למה? עכשיו תתרכז טוב טוב, להגיד לי כי הוא, ככה הוא חושב שזה יהיה יותר טוב. למה מה? אבל... למה הוא צריך שיהיה הגלגל על הקרקע ולא באוויר? למה? להגיד כי הוא חושב שזה יהיה יותר טוב, זה לא עלה לשאלה בכלל. שאלה למה, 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 בוא נגדיר את השאלה. למה ביחס למטרה שאומרת, אני רוצה להרחיק את הגלגל מהרכב, פלוס אני רוצה שזה יהיה במינימום מאמץ הכרחי, למה ביחס למטרה הזאת צריך לעשות את זה כך ולא אחרת? כי זה חוקי הפיזיקה. לא אומר כלום. איזה חוקי הפיזיקה? איזה חוק פיזיקלי גורם לך לכך ולא אחרת? איזה חוק? מה החוק? איך קוראים לו? מה השם שלו? עכשיו, אני לא מצפה שתיתן לי את השם של החוק. זה לא באמת משנה. קוראים לו חוק ניוטון. זה לא משנה איך קוראים לו. משנה שתבין, משנה שתבין את החוק. כי החוק אומר ש... כל שני עצמים שבאים במגע זה עם זה, ככל שאחד מפעיל יותר לחץ על השני, ככה השני מנסה לשמור על מצבו הקיים, ולכן אם כוח שלישי יבוא, אז הוא יעשה ככה ולא אחרת. לא בדוגמה, משהו כזה, נניח, אה? לא משנה, מה לא משנה? לא, זה נראה לא, לך. צריך להגיע, לא, אני סתם אומר, צריך להגיע לרמת הבנה כזאת. אני לא צריך את שם החוק. לא, שם לא אני צריך להבין, להבין למה זה ככה, כי... כאשר יש שני עצמים שמחוברים ועצם שלישי מחזיק את אחד העצמים ואתה רוצה ועצם הרביעי מחזיק את העצם השני ואתה רוצה להפריד ביניהם, אז ככל שיהיה קונפליקט יותר גדול אז להשתחרר יותר מהר, לא יודע מה, יש מנוף, אתה נעזר במנוף. כן, לא, אבל נעזר במנוף עוד פעם, אז מה אם זה מנוף? כי זה יותר כוח. יותר כוח, נכון, מנוף כאילו נותן יותר כוח. נותן בעצם יותר עוצמה לצד מסוים. יש קונפליקט, יש שני צדדים. צד אחד רוצה להישאר, צד אחד רוצה להתנתק. עכשיו, הצד שרוצה להתנתק, המנוף נותן את הכוח, יותר עוצמה לצד שרוצה להתנתק. לדוגמה, מנת לחימה, אתה עושה בריח ככה או עושה בריח ככה? למה אני עושה בריח ככה ולא אחרת? כי. לא כי ככה זה מכניע אותו יותר מהר, זה קשקושציה, אוקיי? כי. פה יש לו לחץ שמופעל פה, ופה לחץ שמופעל פה, והחלק הזה יותר חזר מפה, והחלק הזה יותר חזר מפה. סיפס יפה, בדיוק. אתה צריך להגיע להבנה כזאת. עכשיו, מתוך ההבנה הזאת, אחרי שהבנת את זה, עכשיו השאלה נשאלת היא, מה למדת מכך על המציאות? ומתוך מה למדת מכך על המציאות, עכשיו מה למדת מכך לגביך? ואם אתה תבין את זה, אז בעצם תבין למה כל דבר מעניין. אני דוגמא, כשדיברתי לך עכשיו, כאילו, קונפליקטים, כי... האם אתה מצליח לראות במו עיניך שלפרק את הגלגל
מהרכב, זה בדיוק כמו להתנתק מהרצון, לא יודע מה, זה בדיוק אותו דבר, זה אותו מערכת חוקים. איך ג'ק זה משהו מסוים, וזה זה משהו מסוים, זה אותו דבר. ראיתי בדיוק דוגמה, קפצתי ויכוח בין שני חברים, וכאילו יש קונפליקט, ואז אני בא ומצודד בצד אחד שלך. ואז כאילו מוציא אותו, מנסה להוציא אותו יותר צודק, צד מסוים. דוגמה, אגב, עלתה לי בראש. או לדוגמה בראש שלי. יש משהו שאני רוצה, שני דברים שאני רוצה, ופתאום אני בא עם יותר תירוצים למצב מסוים, ואז בעצם מושך לצד מסוים. העיקר זה מה שאני רואה לי. אוקיי. אז זה אחד דבר. בערך. לא מספיק. כי אצלך זה בערך. אתה לא ראית שזה אותו דבר. דומה כזה. בסדר, אוקיי. כל פעם, ככל, תקשיב, מסביר לך משהו פשוט. אם אתה תשאל למה מחליפים רכב, צמיג, בגלל ככה ולא אחרת, אתה עדיין לא תבין ותתעמק בזה רק ברמה פנימית נמוכה, אתה לא תבין עדיין על זה קשור אליך, זה עדיין משעמם, זה לא מעניין. נכון. אבל אם אתה תתעמק, אבל למה זה ככה? ולמה זה ככה? ולמה המנוף, האורך של המנוף, משפיע על הלחץ? ולמה אם אני מחזיק את המנוף פה, מחזיק אותו פה, זה שונה? ולמה זה ככה? ולמה זה ככה? ותלך עוד פנימה, עוד פנימה, עוד פנימה, עוד פנימה, אתה בסוף תראה את החוקיות הבסיסית שלפי הפועל המערכת. כגון שני כוחות שמתנהלת ביניהם מערכת יחסים X, אז אמורים לפעול בצורה Y. אתה צריך להגיע לרמה הזאת. אין לך דוגמה, אתה עכשיו רוצה לשבור את זה, איפה הכי קל לשבור את זה? ככה או ככה? ככה. ככה, למה? בוא נדבר על זה, למה? כי קודם כל יש לך נקודות, שתי נקודות אחיזות, יותר נקודות אחיזות. ככל שיש לך יותר נקודות אחיזות, אני מדבר לך עוד שעת, כן, בגלל שאתה מחזיק את זה באותו שטח? כן, באותו שטח, אז יש לך... בוא נחזיק שאתה... אתה יותר מחובר... בוא נניח שזה באותו שטח אתה מחזיק, שתי אצבעות, שתי אצבעות. לשבור פה, לשבור פה. לא, אז יש פה את העניין של המנוף. אתה יכול להגיד אותו דבר, אה? מנוף. אותו עניין. ככל שיש לך יותר מנוף, נקודת לחץ יותר ארוכה. תגיד, אני אשאל שאלה. עכשיו שאני אשאל אותך, איך יותר קל לשבור את זה פה או פה? אתה מבין איך זה קשור אליך? אתה מצליח לראות איפה בתוכך יש חפץ שאתה מנסה לשבור אותו מפה ומפה? אתה מצליח לראות את זה? אוקיי, אני מדבר על זה. פעם היה לרבי נחמן משפט שהוא אמר, מה קורה כששוברים תאווה? נהיה שתי תאוות. לא באמת שברת, אני נהיה לך שתיים. זה בדימוי. עכשיו תקשיב, אני רוצה להביא אותך למצב שכששואלים אותך איך כדאי לשבור את זה, פה או פה, אתה בעצם מצליח לראות איפה זה בתוך, איפה בתוכך, בתוך הבן אדם, יש את הדבר הזה שאותו הוא רוצה לשבור. עכשיו השאלה היא, לשבור פה או פה, זה בדיוק אותו שאלה לדבר לך, מה עדיף, מפה או משם, בתהליכים אחרים בכלל. זה קודם כל המטרה, אוקיי? ואז אם אתה תעמיק, למה יותר קל לשבור את זה פה ולא פה, ואתה תעמיק מספיק עמוק, אתה תגיד וואלה, בדיוק אצלי יש אותו דבר. ועכשיו בזכות זה שהבנתי שעדיף לשבור פה ולא פה, בזכות זה עכשיו למדתי איך לפתור את הבעיה האישית שלי. כי אתה צריך לראות שזו אותו בעיה, ואז מהבנת התהליך איך יותר קל לשבור את זה, אתה תבין איך יותר קל לפצח משהו בתוכך. אתה הבנת מה אמרת שם? נראה לי שכן. מה הבנת? שדרך לי, דרך הבנת התהליכים מחוץ לי, אני... אם אני ירד להבנת עומק בתהליכים החיצוניים, אז דרך ההבנה, דרך המחקר וההבנה של העניין, אני בעצם במו עיניי אראה איך זה קשור אליי ללוויות שלי הפנימיות או כל מיני דברים אחרים. לכל בעיה שתרצה, כן. לכל בעיה שקיימת בעולם. כי אולי אני אפילו אראה איזה חוק, לא יודע, אולי אני אתחיל לעשות את זה עם כל הדברים, אני אראה איזה משהו שמשותף להם. עכשיו בוא נדבר על זה. למה את זה יותר קל לשבור פה ולא פה? רגע, אבל אני עוד פעם אני חוזר, אני אומר שתגיע למצב שאתה רואה איפה השאלה הזאת נמצאת בתוכך, פה או פה. איפה היא קשורה לגביך? כן. עכשיו בוא תראה, נגיד מה יותר קל? מתי אני יכול לראות את זה? עכשיו אני יכול לראות את זה?
כן, בוא ננסה לראות זה עכשיו. לא, לא, הכוונה... בעיקרון אומר... בשאלה שלמה, שתרצה. זה פשוטה. או שאחרי שאני רואה כמה שאלות, אז אני רואה. לא, בהתחלה זה מה זה קשור אליי? איך לשבור את העת? שבור אותו איך שאתה רוצה. מה זה קשור אליי בכלל? מה משפיע עליי להבין אם יותר קל לשבור אותו פה או פה? אם הייתי מקבל כסף על לשבור אותי, אתה אומר, אוקיי, מה אכפת לי? מה אכפת לי למה ככה ולא אחרת? מה זה נותן לי? למה? כי אתה לא רואה את זה כחלק ממך. אתה לא רואה שזה השתקפות שלך. כל מה שקשור לעת הזה קשור אליך. העת הזה פועל, החוקיות שפועלת על העת הזה, היא אותה חוקיות שפועלת עליך. הרגשות שלך, הקונפליקטים בינך לבין המציאות, זה אותו בדיוק מה שקורה בין העת לבין הכוח שמופעל עליו. בדיוק על הדבר. יש פה כוח שמנסה להכניע כוח אחר. אתה מנסה להכניע את המציאות. עכשיו, איפה יותר כך? עכשיו, אתה יכול לנסות להפעיל, לשבור אותו פה, יכול לשבור אותו פה. אוקיי, עכשיו, יש יתרונות וחסרונות לשני הדברים. עכשיו, איפה אצלך יש אפשרות להכניע את המציאות פה, ואיפה אפשרות להכניע את המציאות פה? ואיפה היתרונות והחסרונות שיש פה, הם היתרונות והחסרונות שיש לך, באנלוגיה אליך? זה הכוונה להסתכל בשכל שבכל דבר. תסתכלו, כך סתם תהליך, אתה מתחיל לנתח אותו, ואז אתה אומר, רגע, איפה בתוכי יש את זה? איפה בתוכי יש? כאילו, תתחיל לראות את זה בצורה מופשטת. אוקיי, יש פה שני כוחות. יש פה ישות X. מהישות הזאת, אני רוצה לה... יש פה ישות, יש לה פוטנציאל להפוך לישות אחרת. כאילו, לא יש עת שאני רוצה לשבור אותו, לא. יש ישות שהיא בעצם מורכבת מהרבה מאוד ישויות נוספות, כי הישות הזאת, כי הישות היא מורכבת מהמון ישויות נוספות, מכל החלקים שלה. וכל החלקים האלה כרגע הם מחוברים לישות אחת, אבל לחלקים האלה יש פוטנציאל להיות גם בצורה אחרת, לא רק בצורה הזאת. וכרגע יש צורה סופית שלקחה פוטנציאל מסוים, אני לא אומר אינסופי כי זה לא אינסופי, לקחה פוטנציאל גדול מאוד, והצורה הסופית מקיפה אותו ומצמצמת אותו לצורה של העת. מגבילה אותו, ההגדרה היא כאילו מגדירה את החלקים של העת כעת. אבל מצד האמת היותר גדולה, אתה יכול לקחת את אותם חלקים ולהגדיר אותם אחרת. אם נגיד נשבור את זה, אז החלקים האלה הם מוגדרים, הם ישורו את אותו כמות חלקים בצורה אחרת. עכשיו השאלה היא, זה איך אני מעביר, איך אני לוקח פוטנציאל שמוגדר בצורה אחת, ועושה לו המראה לאותו פוטנציאל, לאותו כמות זה, אבל בצורה אחת, בהגדרה אחרת. עכשיו אתה אומר, פשוט שובר אותו. אז קודם כל, מה זה שובר אותו? שובר אותו, זה בעצם מפעיל כוח על ההגדרה. זאת אומרת, יש פה הגדרה, ואני כאילו צריך לקחת הגדרה יותר חזקה, כאילו... אם אני נגיד עושה ככה, מכניס, דוחף את האצבע פנימה, בעצם הגדרה מול הגדרה, זה הגדרה שלא מאפשרת את הקיום של ההגדרה הזאת. למה? כי למה בעצם זה נשבר? למה זה נשבר? למה? כי למה זה נשבר? כי בעצם אני אומר, אני חייב שהאצבע הזאת תהיה במקום ובזמן שלו. במקום הזה, בזמן הזה יש פה חתיכת פלסטיק. ואני אומר, לא, אני רוצה שבמקום הזה, בזמן הזה, יהיה פה אצבע. אז אם אני מפעיל כוח מסוים, ואני אומר לא, במקום הזה, בזמן הזה, לא יהיה פלסטיק, יהיה אצבע. אז בעצם, זה הגדרה שסותרת את ההגדרה השנייה מצד מהותה, כי לא יכול להיות באותו זמן במקום שתי הגדרות שונות. זאת אומרת, ההגדרה שאומרת, יש בזמן ובמקום הזה אצבע, וההגדרה שאומרת, יש בזמן במקום הזה פלסטיק, שתי הגדרות שנוגדות אחת לשנייה. רגע שאני לוקח את ההגדרה פה, אני לוקח את ההגדרה שאומרת אצבע, ודוחף אותה לתוך הפלסטיק, אז בעצם, ומאחר ששתי ההגדרות האלה לא יכולות להתקיים זו לצד זו, ואני מפעיל עוד מאמץ מסוים, ואז בעצם נשבר הפלסטיק. מה זאת אומרת נשבר הפלסטיק? כי במוח שלי אני לא מסוגל לתפוס שגם יש פה אצבע וגם יש פה פלסטיק, ולכן ברגע ששוכנעתי שיש פה אצבע, באותו רגע לא יכול להיות שאני אמשיך לראות פה את הפלסטיק. ולכן ההגדרה הזאת הומרה להגדרה אחרת. זאת אומרת, איך לקחתי הגדרה אחת, והחזרת אותה למצב הקודם שלה, על ידי שלקחתי הגדרה מסוימת שנוגדת את ההגדרה הזאת, אבל שאחד מחייב את ההפך של השני.
תבין את הכוונה? אני מנסה להבין מה אתה מתכוון הגדרה. אני קודם כל מנסה להראות לך שאני מסתכל על התהליך הזה בצורה אחרת. לא איך שוברים את. לא, קודם כל יש פה ישות. ישות. שמורכבת מאין סוף ישויות. לא באמת אין סוף, אבל נגיד אין סוף. כי זה לא, זה לא באמת אין סוף. כמה ישות מורכב העד הזה? לא אין סוף. לא יודע. כמה אטום יש פה? לא יכול להיות שזה אין סוף. כמה אלקטרונים יש פה? נכון, כי יש יותר, אז זה לא אין סוף, נכון. אז זה אין סוף פחות מה ש... מה שיש. פחות כל מה שלא. נכון, וגם בוא נגיד אין סוף. סוף הדימון. היא מורכבת מאין סוף חלקיקים. לא, אין סוף, אין סוף, הרבה מאוד. לא, תראה, אתה לא יכול להגיד שזה רק עת, כי אם העת הוא עת, הוא לא יכול לשנות את צורתו למשהו אחר. אם העת היה עשוי מעת, אתה לא יכול להחליף אותו למשהו אחר. אם העת היה עשוי מעת, אז אפשר, לא היה אפשר לשבור אותו. לשבור עת, זה אפשרי רק בגלל שהוא לא, שהוא לא עוד בפני עצמו, בגלל שהוא עשוי מדברים אחרים. לא, הוא היה עת, משתנה לעת שבורה. תבין, ואם שברת אותו ל-100 חלקים, אז הוא כבר לא עד שבור, הוא סתם חלקי פלסטיק, נכון? אתה יכול להגיד שזה עת ששבורה לעבר חלקים? אם העת היה עשוי מעת, זה עת שלם. אם העת השלם היה עשוי מעת שלם, לא היה אפשר לשבור אותו. העת עשוי מחלקים, ומשום כך אפשר לשבור אותו, כי אותה כמות חלקים תשאר, אבל בצורה אחרת. אוקיי. שזה גם כן משהו מהותי, כי אם אתה תבין מה אמרתי, יש לזה עוד משמעות. לא, לא, אז בוא נראות לך לזה בזה אחר. בוא לא נתמך בזה, בוא נתמך בזה חלקי, תסתכל. יש פה ישות. והישות הזאת היא בעצם צורה סופית של פוטנציאל אינסופי. כמעט אינסופי, נגיד אינסופי. יש לי אטומים שיכולים להיות בהמון צורות, וכן גם בצורה סופית של עת. אבל האם הצורה הסופית של העת, האם האטומים האלה מחויבים להיות בצורה הזאת? לא. אפשר לפרק את זה לפירומים. יכולים להיות למשהו אחר. זאת אומרת, יש לי פוטנציאל גדול שמצומצם לצורה X, ואני עכשיו רוצה לעשות טרנספורמציה לצורה אחרת. אני אומר נכון, אתה תראה, אנחנו לא משמידים את החלקים של העת, אנחנו משמידים את הצורה של העת. זאת אומרת, אנחנו לוקחים פוטנציאל, שלוקחים המון ישויות, שהאינטראקציה ביניהם יכולה ליצור פוטנציאל המון, המון צורות, וכרגע הישויות שמרכיבות את הישות הזאת, את הישות הסופית הזאת, זה בצורה הזאת, אוקיי? אנחנו אומרים, בוא נרכיב מזה, בוא נרכיב מאותו כמות ישויות, בוא נעשה ביניהם אינטראקציה אחרת, שתהיה צורה סופית אחרת. אתה מצליח להבין את זה? כן, יש לך ישות. את? את. יש לך ישות, שהיא בעצם אפשרות אחת בתוך פוטנציאל של האטומים שמסודרים בצורה מסוימת. ויש אפשרות שתהיה אחרת. היא בעצם, ואני רוצה עכשיו לשנות מאפשרות X של אטומים בצורה מסוימת לאפשרות Y. וכרגע אחת האפשרויות היא מחויבת ביחס לשאר. מה זה מחויבת? כרגע, כן, כרגע, לא, כי כרגע אז אחת מהאפשרויות צומצמה. מתוך כל המיליון אפשרויות כיצד האטומים שפה יכולים להיות מסודרים. מתוך זה, כרגע רק אפשרות אחת יצאה מכוח אל הפועל. נכון. אתה אומר, אני רוצה עכשיו שבזמן ובמקום אחר תהיה אפשרות אחר בפועל. לא דווקא בזמן ובמקום אחר, שבזמן אחר תהיה אותם אטומים יהיו במקום אחר, בצורה אחרת. עכשיו, איך עושים את זה? קודם כל בעיקרון, איך עושים את זה? אז איך עושים את זה באמת? אתה יכול להגיד, שוברים את זה. זמן ובמקום, לא משנה, אוקיי. עכשיו, איך עושים את זה? אתה יכול להגיד, שוברים את זה, אבל שוברים את זה זה לא אומר כלום. מה זה שוברים את זה? איך שוברים את? איך שוברים חפץ, איך שוברים אותו. נכון. על ידי שבודקים מה ההגדרה שלו, ואיפה אני יכול להביא הגדרה אחרת שתשלול את הקיום שלו. שתשלול לא את הקיום שלו, שתשלול את הקיום של הצורה הסופית הזאת. למה אתה אומר לזה הגדרה? מה? אתה קורא לזה הגדרה? כי הוא מוגדר. זה מאוד מוגדר. הוא הוגדר, האטומים האלה הוגדרו בצורה של עת. אוקיי. יש אטומים שהגדירו אותם לעת. אוקיי.
זה הגדר. אתה רואה גדר, יש פה גדר. אוקיי, אוקיי. אתם בצורה של עת, זה הגדר שלכם. זה הוגדרו בצבע, בצורה, בחומר, בעוצמה. זה הוגדרו, זה הגדרה. אוקיי. אתה אומר, הוגדרו. נכון. עכשיו, אם אתה רוצה לשבור אותו, אתה צריך, איך אפשר לשבור אותו? על ידי ששמים אותו במקום, תראה, אם אני אגיד ייתן מכה, הוא לא בהכרח יישבר, אם הוא לא יהיה פה. נכון. יכול לתת מכה, והוא לא יישבר. נכון. כדי שהוא יישבר, צריך לתת מכה כשהוא פה. נכון. מה זה אומר? למה? מה זה? תן מכה, הוא יישבר. לא, צריך מכה, הוא יהיה פה. מה? למה? בזמן המקום הזה. כי בעצם אתה צריך, אתה בעצם רוצה ליצור קונפליקט בין שתי הגדרות מנוגדות. נכון. יש הגדרה אחת שאומרת שיש פה עת. בזמן ובמקום הזה, בשעה 7, ב-XY, ב-GPS, יש עת. יש הגדרה נוספת אומרת לא, בשעה 7 יש יד. בשעה 7 באותו מקום ב-GPS יש יד, אין עת. אז שתי הגדרות שלא יכולים להיות זו לצד זו. כי אם הייתי אומר, אני אקח רוח ואני אעשה ככה, מים, לא יקרה כלום. רוח, לא יודע, נגיד קרן לייזר, תעבור דרכו, היא לא. ההגדרה של קרן לייזר שעוברת דרכו לצד שני, היא לא שוללת את ההגדרה של העת. יש לי פה הגדרה של עת, יש לי הגדרה של יד. אז קודם כל אני צריך הגדרה שלא, ששולל. אה? כן, שולל. מה? כי זה לא אותו דבר בדיוק. נכון, אבל היא לא תשמיד אותו. אוקיי. אתה יכול להגיד, היא עוברת דרך האטומים שלו, היא עדיין נשאר פה. לא, לא עת, זה כבר עת שונה. לא, בסדר, אבל אנחנו בהנחה שאנחנו רוצים לעשות טרנספורמציה, נכון, זה כבר צורה אחרת. צורה אחרת, כאילו. נכון, אבל אנחנו רוצים, כי תראו, מספיק שאטום אחד ישתנה בפנים, זה כבר עת אחר. כן. נכון? מספיק שיריתי קרן לייזר, גרש בפנים קרן לייזר, זה עת אחר, זה לא אותו עת. נכון, אמת. מה הבנת מזה? שלא משנה, שאם אתה לוקח הגדרה, לא משנה איזה הגדרה נוספת הוספת לה, היא כבר לא ההגדרה הקודמת. נכון. אבל בהנחה שאתה רוצה, זה גם כן נכון, זאת אומרת, אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה לשבור את זה, אני רוצה להביא את זה דווקא לצורה X, שהיא ההפך של זה, נגיד, עכשיו אתה באמת צריך להפעיל מחויב על מחויב, מחויב שיש פה בזמן במקום הזה עת, מחויב שיש בזמן במקום הזה יד, ואז מאחר ששתיהם לא יכולים להיות ביחד, מישהו ינצח, לא שאלתי שאלה, לא שאלתי שאלה. כי יש פה, בנוסף לזה, בניגוד הלייזר, יש לי פה שני מחויבים, נכון. הם לא יכולים להתקיים זה לצד, זה כאילו אין אפשרות, זה כאילו היפוך, היפוך מוחלט. היפוך יותר חזק מאשר לייזר. זה כמו עוצמה של היפוכים. נכון. זה, אתה יכול לשים מים, אתה יכול לשים על זה, שפוך על זה מים, לשים על זה, זה היפוכים חלשים, היפוכים חלשים. כי הם לא נוגדים במהותם את הדבר. זה היד וזה, זה כמו היש והם. שזה כאילו, או זה או זה. עכשיו, לא, עכשיו זה לא מדויק, עכשיו תראה, בוא תסתכל, עכשיו תראה. איך אני יכול לחתוך את זה? או עם יד, או עם מסור, או עם קרן לייזר או משהו כזה, או גם קרן לייזר שתחתוך את זה. אני שואל את עצמי מה קובע את העוצמה של הניגודיות. כן, נכון, נכון, נכון. עכשיו, דבר נוסף, אם אני שואל אותך איפה יותר, איפה עדיף לשבור את זה, אם אני רוצה העיקר שיהיה שבור, בהנחה שאני רוצה להביא אותו לצורה שההבדל המהותי בינה לבין הצורה הזאת, שפה הוא שבור ופה הוא שלם. אז אחד כדאי לי לשבור אותו, אז תגיד לי, אם אתה עושה את זה עם היד פה, אם אתה עושה את זה עם קרן לייזר, לא משנה איפה. פחות משנה. פחות משנה או לא משנה? אני לא יודע, לא... קרן לייזר, אם היא שורפת, מה אכפת לה אם היא נמצאת פה או פה? היא שורפת את החומר, היא ברמת החומר. אני חושב שהיא לא צריכה את ההתנגדות או משהו מסוים. למה, אבל היא ברמת חומר. היא מבחינתה נכנסת, באה לאטום, אומרת לו זוז שמאל, הוא זז, לא אכפת לה כמה מנוח כפל מה זה. אבל עכשיו בהיגיון. לא יודע, אולי גם לייזר היא משפיעה על העומס בתפיסה, אולי, לא יודע. אבל אם היא נכנסת ברמת פיקסל בודד ומשנה אותו. לא יודע, אמרתי אולי. עכשיו, אם תיקח מסור נגיד, אבל אם נגיד תיקח מסור. מסור זה יעשה יותר משמעותי. למה? מסור זה לא משנה לו איפה. הוא מנסה לחתוך את זה, מה אכפת לו אם הוא חותך את זה מפה, מפה, מפה? אכפת לו, אני אגיד לך למה, כי רמת החיכוך. אתה עכשיו לוקח את זה עץ, אתה עכשיו לוקח את שם על הרצפה. יפה. עכשיו אתה עם מסור חותך אותו באמצע? לא, בואי נקח ככה. אני עכשיו לוקח פה מסור. רוצה לחתוך את זה. כן. אם אני אחתוך את זה קרוב יותר לפה, יש לי יותר התנגדות. התנגדות למה? יש לי יותר עוצמה להפעיל התנגדות ולחתוך את זה בצורה יותר רעילה. אם אני אחתוך את זה לפה זה ישפיע עליי, אני צריך להפעיל יותר מאמץ פה. אבל זה לא בגלל שהוא יותר חזק פה או פה, אלא בגלל שאתה מחזיק אותו במקום מסוים. נכון. אבל בהנחה, משפיע לי על העומס על היד. קרן לייזר, לדוגמה, אם תעביר עליי פה או פה, כמעט נכון, אני לא ארגיש.
אבל אם אני אבוא עם עשור, אני צריך להפעיל יותר מאמץ, כי אני מפעיל יותר התנגדות במנוף יותר רחוק מהציר. עכשיו בוא תנסה להבין את זה. בוא את זה ננסה להבין. אוקיי. Okay. עכשיו בוא נסה להבין למה זה ככה. עד שתראה איפה זה רלוונטי לגביך. אוקיי? Okay? יש לנו ספוט העת. אתה אומר, אני להחזיק אותו ככה. אז עם עשור, עדיף לחתוך אותו פה ולא פה. נכון. למה? כי אז יש לך יכולת, בעיקרון אם אתה, היכולת התנגדות שלך, ככל שאתה יותר קרוב לבסיס, אז יש לך, אז אתה עכשיו מתאר תהליך, אתה לא מסביר למה זה קרה, אבל כן. אתה מסביר לי מה, איך זה עובד, אבל אתה מסביר למה זה קרה. למה כשזה פה זה קרה, למה כשזה פה, למה? זה כמו מדענים. למה זה ככה? כי יש חוק שאומר שזה ככה. חוק המשיכה. למה חוק המשיכה ככה? כי ככה, עוד פעם מביאים את זה חוק. אבל למה זה ככה? למה זה לא ככה? מה הסיבה שזה ככה? נו, בוא תנסה לחשוב. עכשיו תראה, אתה מבין את זה הרי. אבל בוא תנסה להבין מה עומד מאחורי החוק הזה. כן, זהו, זה מה שאני כי כרגע אתה עוד לא רואה איפה החוק הזה רלוונטי אליך. אני אתן לך דוגמה. בקטע של ממה עשוי החומר. אז כאילו שם קלטתי את התהליך, שזה דוגמה מה שמדענים מגלים. כאילו הבנתי שמה עשוי החומר, כאילו זה הפך לפחות רלוונטי, כי הבנתי איזה סוג של תהליך שם, שחוזר על עצמו. ואתה אומר לי, זה עשוי מזה, זה עשוי מזה, זה עשוי מזה, זה עשוי מזה. כל פעם תמצא משהו אחר, כאילו. זה לא כאילו, אם באמת כל דבר זה... עד שמשהו. לא יודע, אם כל דבר עשוי... עד שמשהו. עד שמשהו. עכשיו בוא נחזור לזה. עכשיו זה אתה אומר שאם זה יהיה פה, יותר קל. עכשיו נגיד שאומרים לך תחתוך עם עשור, לא משנה לנו איפה תחתוך, רק תחתוך, איפה היית חותך, פה אני מניח. לא, כן, לא נכון. למה? מה הסיבה? תבין, זו שאלה בסיסית, כאילו נבין למה עשיתי את זה ככה. אני יכול להסביר לך את זה פיזיקלית. כן, תסביר, תסביר. פיזיקלית? תסביר. תגיד כי פה יהיה יותר קל. פה יהיה יותר קל, פשוט. למה פה יהיה יותר קל? למה אתה לא, רגע, רק תבין, נגיד פה יהיה יותר קל, זה לא הסבר פיזיקלי. לא. סתם הסבר. לא, אוקיי, יש פה שני כוחות שמתנגדים. יש פה שני כוחות שמתנגדים. אם אני מזיק את העת... איזה שני כוחות מתנגדים? שני כוחות שמתנגדים. לא רוצה שאפשר לפרק את זה גם כדי לא תסתם. אני אראה, יש פה עת, אני רוצה לחתור. עכשיו, פה אני משקיע מאמץ. ככל שאני אפעיל יותר לחץ, יותר רחוק מהמקום שאני עושה בו מאמץ, המקום שהוא הבסיס בעצם לעת, ככל שאני אהיה רחוק ממנו, זה ישפיע יותר, זה ידרוש ממני להפעיל יותר מאמץ כדי להחזיק אותו בזהירות. ככל שאני קרב יותר מתוך הרדיוס, ככה יהיה לי יותר קל להחזיק, זה כל מה שאני מאמץ. קודם כל למה זה ככה, ודבר שני, אז מה? קודם כל למה זה ככה, ואז מה אם זה ככה? בוא נניח ש... ואז מה? ולכן... ולכן, אני, כשאני אעדיף לנסר, ולשבור את זה, אני אעדיף את זה, כי אני חושב שזה בצורה... מה תעדיף? תעדיף לחתוך פה. נכון. עכשיו, כמובן שאני לא רוצה לחתוך פה. רוצה לחתוך פה. נכון. יותר, כי פה זה ידרוש ממני בסופו של דבר פחות מאמץ. למה? כי פה כן אני מפעיל פחות לחץ, מפעיל פחות התנגדות. מה? יש כוח מסוים, אני צריך לדאוג כוח מסוים הזה שהוא מפעיל עליי עומס בעבודתי. עוד פעם. יש פה כוח שאני... יש פה כוח אנכי שאני דואג על ביד הזאת להתנגד לו. יפה. יש פה כוח שאני דואג ביד הזאת להתנגד לו. כוח הזה הוא כוח המשיכה. עכשיו פה כמעט אני לא מרגיש מאמץ. פה עכשיו, אם אני מוסיף את מסור או כל דבר אחר פה שיוצר התנגדות, אז כאילו אני נותן יותר כוח לכוח שאני מתנגד לו. אז מה? איך זה קשור לשאלה למה אתה צריך לחתוך את זה פה ולא פה?
כי אז הדור שלהם יהיו פחות מאמץ. למה? כי אני אז צריך להתנגד יותר לכוח הזה. למה? אתה לא הבנת מה שאלתי או שאתה מחפש תשובה? אתה מנסה להבין מה שאלתי או שאתה מנסה למצוא תשובה? מה הייתה השאלה? למה אתה חותך את זה פה? שים לב רק שכל פשוט. השאלה הייתה, למה תחתוך את זה פה ולא פה? כן. מה ענית לי? מאמץ, לא מאמץ. איך זה קשור לשאלה למה אתה חותך את זה פה ולא פה? אוקיי, אז תתאמץ, אל תתאמץ, כן תאמץ. מה זה קשור לחיתוך? וצריך התשובה להתחיל אחרת, כדי שהתשובה היא בנויה. מה הייתה השאלה? למה לחתוך את זה פה ולא פה? תשובה. צריך לחתוך את זה פה ולא פה, כי כדי לחתוך את זה צריך X. וה-X הזה מתקיים יותר כאשר הוא פה ולא פה. למה ה-X הזה מתקיים יותר כאשר הוא פה ולא פה? כי כאשר, אתה מבין? אתה דילגת על צריך X. אתה יודע מה אמרתי? תראה. האם מחויב, האם מחויב שפה יהיה יותר קשה לחתוך את זה מפה? בסיטואציה הנוכחית. האם מחויב? מחויב? האם זה מחויב? נראה לי כן. יפה. למה זה מחויב? וזה בהנחה שזה במסור, כי זה בלייזר, נגיד קרן לייזר לא, נגיד קרן לייזר היא חותכת, לא אכפת להם. מה זה? שיש בזה יותר התנגדות. מה? מה יותר התנגדות? אתה הסברת איפה יותר קל להחזיק את העת. אתה לא הסברת למה יותר קל לחתוך פה ולא פה. תראה, אם אתה תבדוק מה הייתה השאלה ומה התשובה, אתה תראה שהתשובה לא הוזכרה בשאלה. אתה יודע מה זה נקרא תשובה מלאה? בבית ספר? כן, זה למה... אתה יודע מה זה תשובה מלאה? אתה אוכל כי ככה וככה. אתה יודע מה זה תשובה מלאה? מה ההגדרה של תשובה מלאה? מה ההגדרה של תשובה מלאה בבית ספר? שמתוך התשובה אתה יכול לדעת מה הייתה השאלה. זה ההגדרה של תשובה מלאה. אוקיי. שמתוך התשובה אני מבין מה הייתה השאלה. אם אני עם התשובה הזאת לא מבין מה הייתה השאלה, אז זה לא תשובה מלאה. משהו פה פספסת לי בתשובה. עכשיו יש לך שאלה. למה לחתוך את זה פה ולא פה? עכשיו אתה נתת תשובה. מה נתת תשובה? אמרת, תראה, אם לוחצים פה אז ככה, אם לוחצים פה אז ככה. האם, אם הייתי נותן לך רק את המידע הזה, האם היית מבין ממנו שזה תשובה לשאלה למה חותכים פה ולא פה? לא. למה? כי פספסת משהו בהסבר, פספסת שם. כי... אתה הבנת מה התכוונתי? נראה לי שכן. מה הבנת? נראה לי ש... מה אתה חושב שהבנת? נראה לי ש... כאילו נתתי תשובה, אבל... אבל לא הוספתי מה שמחייב את התשובה. כאילו... לא, ענית בשאלה, ענית בשאלה אחרת. אתה הוספת אינפורמציה שאולי קשורה לתשובה, אבל לא ענית לשאלה. עוד פעם, מה הייתה השאלה? בוא תתבונן, מה הייתה השאלה? השאלה... למה לחתוך את זה פה ולא פה? למה היית מעדיף לחתוך את זה פה? למה היית מעדיף לחתוך את זה פה ולא פה? בהנחה שיש לך מסור... בהנחה שיש מסור ולא איזה... כן, עכשיו מה נתת לי? עכשיו בוא נגיד, תשים את השאלה בצד. עכשיו, מה הייתה התשובה? התשובה הייתה שככל שאתה יותר קרוב לרדיוס, יש לך יותר התנגדות, יש לך יכולת לייצר יותר התנגדות ופחות מאמץ. לייצר מה? יש לך יכולת לייצר יותר התנגדות ופחות מאמץ. בפחות מאמץ. פה זה מייצר יותר התנגדות, פחות מאמץ, פחות אני אתאמת, מאשר פה על אותו זה אני מייצר אותה התנגדות, אבל יותר מאמץ, אני צריך להפיק יותר מאמץ. יפה, עכשיו נגיד שאני לוקח נייר ואני רושם, אם לוחצים פה, יש כמות X התנגדות ב-Y מאמץ, ופה את אותו X בפחות מאמץ. האם מתוך זה היית מבין שהשאלה הייתה, למה לשבור את זה פה ולא פה? אתה יכול לקשר את זה, אבל אולי זה עונה לשאלה אחרת. אולי זה נגיד עונה לשאלה איפה כדי לשים משקל שלא יישבר. נכון? אם נגיד הייתי שואל אותך, יש לי מוט, ואני רוצה לשים עליו משהו שלא יישבר, איפה כדי לשים את זה? בקצה שלו או כמה שאתה קורא לו בסיס? הבסיס. איזה תשובה הייתה נותן? איזה אותו תשובה, באמת? זאת אומרת שהתשובה הזאת היא לא קשורה בכך לשאלה.
בהכרח אולי לא, אבל... אז היא לא עלתה לשאלה. משהו פספן, אתה מבין מה אני אומר? אני לא אומר שמה שאמרת לא נכון, אני אומר שבלינק חסר עוד משהו. אתה בא ואמרתי, האינפורמציה שהוספת לי על התהליך היא נכונה, אבל, ודרך אגב, אבל לא הבנו למה זה ככה, אני צריך להגיד למה זה ככה. אבל בוא נניח שהבנו למה זה ככה, הבנו שפה זה יותר מאמץ מפה. נניח שהבנו למה. אבל האם האינפורמציה הזאת היא רלוונטית בהכרח לשאלה הזאת, שלמה לחתוך את זה פה ולא פה, או שהיא רלוונטית גם לעוד דברים? רלוונטית לעוד דברים. אז האם מתוך הדבר הזה יכולתי לדעת מה הייתה השאלה? לא, זה לא תשובה מלאה. אתה הבנת מה אני אמרתי? זה דברים שהיית צריך ללמוד בבית ספר, בכיתה A, בשאלות ותשובות, חיבור, כל התרגיל. שם היית צריך, אם היית מקשיב בבית ספר, היית בזה. באתי... עכשיו, מלמדים אותך איך לתת תשובה, איך לתת שאלה. אוקיי, התשובה, הסבר לא מחייבת את המקרה הספציפי. התשובה עצמה לא, אם דרך התשובה, אני לא מבין מה הייתה השאלה, אז פספסת לי משהו, כי הקשר הוא לא מחייב. תראה, אתה נתת אינפורמציה, אבל לא אמרת, אבל למה זה מחייב את זה שאני אחתוך פה ולא פה? אתה לא אמרת, ולכן, כדי לחתוך פה ולא פה, צריך כי משהו. זה דבר פשוט, אבל אתה צריך לבטא אותו במוח שלך. אני גם קודם אמרתי לך אותו, אני לא מבין למה אתה לא שמת לב. תמיד מתחילים מהסוף. מה התכלית? לחתוך אותו. מה אמרנו? שעדיף לחתוך אותו פה ולא פה. עכשיו, האם אנחנו בטוחים שזה נכון? כן. זאת אומרת, יש לנו שתי הגדרות. הגדרה אחת אומרת לחתוך אותו, הגדרה שנייה אומרת פה ולא פה. עכשיו צריך לבדוק מה, למה זה שווה לזה. יש לי שתי הגדרות, אני רוצה להציב ביניהם סימן שווה. תראות, האם באמת לחתוך את העת הזה שווה למיקום כזה ולא אחר? האם זה מחייב? אני צריך לקחת שני רעיונות ולבדוק האם הקשר ביניהם מחויב עכשיו. או בהנחה שאני רוצה פחות מאמץ. אוקיי, אז אם זה בהלכה שאתה... כן, השאלה היא למה זה מחייב, למה שני הרעיונות האלה קשורים בקשר בלתי נפרד? למה לחתוך פלוס פחות מאמץ אומר לחתוך פה ולא פה? כי? לחתוך, לחמות אותה? למה לחתוך את העת עם פחות מאמץ? לחתוך את העת עם פחות מאמץ? כן. למה זה אומר... למה זה מחייב את זה שאני אחתוך אותו פה ולא פה? זה לא מחייב. אתה יכול לחתוך אותו פה. אבל אם יהיה יותר מאמץ. כן, אבל בהנחה שאני רוצה פחות מאמץ. אה, אוקיי. למה שהיא פחות מאמץ, אני חייב לחתוך פה ולא פה. יש לנו פה שתי תפיסות מציאות. והוא אומר, אתה יודע, אם אתה חושב ככה, מוכרח שאתה חושב גם ככה. באמת, למה? אז הוא יגיד לך, כי הוא הסביר לך על משהו שהוא נכון. אבל איך זה קשור לשני? מה זה קשור? האם זה עדיין מחייב אותם? נראה לי שאני... מה שאתה פספסת בהסבר, אתה פספסת בעצם להסביר כיצד קשור המאמץ של, של להחזיק את זה לחיתוך עצמו. את זה לא הסברת. נכון. למה? אמרתי. אמרתי שככל... תפעיל עליו יותר לחץ, וזה חיתוך, זה לחץ מסוים. אז... עכשיו זה פעם בשנה שאתה מוציא את זה מהפה שלך. אולי לא ביטאת לי את זה. אתה צריך לבטא את זה מההתחלה. כדי לחתוך צריך להפעיל לחץ. כדי לחתוך צריך להפעיל לחץ. והלחץ צריך להיות כמה שיותר חזק. וכדי שהוא יהיה כמה שיותר חזק, צריך להיות קונפליקט כמה שיותר גדול בשני חלקים. לא חייב להיות כמה שיותר חזק, הוא תמיד כמה אתה רוצה יותר מהר. בכמה שפחות מאמץ. כמה שפחות מאמץ. לא. הוא צריך להיות כמה שיותר חזק. הוא צריך להיות כמה שיותר חזק. ככל שהוא יהיה יותר חזק, ככה הוא יישבר יותר בקלות. כן, אבל יכול להיות שזה יהיה כל כך חזק, שזה ייצור כל כך יותר כוח גדולה, אז צריך להתאמץ בכיוון אחר. מה לדוגמה? לדוגמה, עכשיו אני רוצה לנסר, כן? אני עכשיו רוצה לנסר את זה לנסות. עכשיו אני לוחץ את זה כל כך חזק, אני לא צריך להחזיז אותו. לא, זה משהו אחר.
קודם כל זה לא נכון. אם אני עבר עכשיו, לדוגמה. הבנתי אותך, זה גם תהליך בפני עצמו. נכון. גם הוא תהליך. למה זה חייב להיות באוויר ואי אפשר להתחיל אותו? למה צריך להרים טיפה? יש פה מינום, אם אתה מרים את הלימה. בסדר, זה תהליך אחר. תתחיל מההתחלה. תתחיל. מה הייתה השאלה הראשונה? השאלה הראשונה הייתה למה אני יותר... למה כדי לחתוך את העת הזה? למה כדי לחתוך את העת הזה? במינימום מאמץ, למה לחתוך אותו פה ולא פה? נכון. מה התשובה? תשובה. מלאה. תשובה. כדי לחתוך. כדי לחתוך משהו, צריך קודם כל ששני הדברים החותך והנחתך ייפגשו. אני מפרק את זה. אוקיי. החותך והנחתך ייפגשו? לא. לא נכון. מה דילגת? מי אמר שצריך חותך? אם אין לחותך, אז זה חתך. אולי ייפול מעצמו. אתה כבר הנחת שיש חותך. לא, דיברנו על... לחתוך משהו בראשו, לשנות צורה של משהו. לשנות צורה של משהו... כן, אז זה שלחתוך, לחתוך מצד הגדרה, אז יש חותך ויש נחתך. אתה אמרת צריך להפגיש ביניהם. לא, אתה רואה לי לחתוך. זה לא מעצמו. לא, סליחה, אם אני אשים שני הדפים אלה אחד לבשני. לא תגיד בריאה, בריאה... כוח המשיכה יפיל אותם. לא, זה שני כוחות, כוח משיכה. אבל האם הייתי צריך להפגיש את החותך עם הנחתך? לא, אבל זה גם לא בדיוק... הם מעצמם נחתכו, הם מעצמם, מעצמם נפרדו אחד מהשני. לא, זה לא מעצמם, יש פה כוח שמפעיל לבין. יש פה כוח משיכה שיוצר איזה סוג של... זה לא מעצמם. יש כוח משיכה שהוא עצמו מפעיל את ה... נכון, אבל אז לא צריך להפגיש בין הכוח החותך, כי הוא תמיד קיים, הוא יכול להתקיים לזה. נכון, זה דוגמה למחויב יותר. אז כדי להפעיל, כדי לחתוך את הדבר, ולשם כך צריך, קודם כל צריך ליצור קונפליקט בין החלקים השונים שלו. נכון. אתה אמרת? מה צריך לעשות כדי לשבור משהו? בעיקרון. ליצור קונפליקט פנימי. נכון. יש לי משהו, שאני רוצה לפרק אותו, אני צריך ליצור בתוכו פרדוקס. תסביר לי. יש לי עט. כן. שמורכב מישות אחת. פלסטיק אחד מחבר, אתה רוצה לשבור אותו? כן. צריך ליצור פרדוקס בין החלקים השונים שלנו. צריך לגרום להם לא להיות מסוגלים להיות זה לצד זה. לא הבנתי את הפרדוקס. ואני עושה ככה, בעצם יוצר פרדוקס. מה הפרדוקס? אני אומר, תראה, אתה מחויב להיות פה, אתה מחויב להיות פה. פרדוקס, אי אפשר, אנחנו חייבים להיפרד. אני רוצה להגיד מה, שאתה אומר פרדוקס, למה אתה מתכוון? פרדוקס פירושו לתת, לקחת הגדרה, לחלק אותה לשני חלקים וליצור קונפליקט בין שני החלקים שלו. לקחת זוג שטוב להם ביחד, להגיד לו אתה חייב לנסוע לצפון, את חייב לנסוע לדרום, וואלה אתם לא יכולים יותר לדבר ביחד. זה בעצם מה שקורה פה. לא הבנתי את הקשר למילה פרדוקס. פרדוקס זה כוונה קונפליקט שלא אין לו פתרון. פרדוקס זה במובן של תרתי דסתרי, שתי דברים שלא יכולים לחיות זה לצד זה. אוקיי. הבנתי. מה אתה לדוגמה? לא, אני אתן לך דוגמה. מה אתה רוצה? רוצה להיפטר מהבחורה? נניח. אתה מבין שלשבור את ולהיפטר מהבחורה זה דומה? לשבור את זה בעצם לפרק שני חלקים. להיפטר מהבחורה זה לפרק שני חלקים. עכשיו בוא נשאל אותך הפוך. אתה רוצה להשיג בחורה. האם אתה מבין שלשבור את ולהשיג בחורה זה אותו דבר? כן, זה יש יחס הפוך. מה יחס הפוך? לא, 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 אותו יחס. בשני המקרים אתה שובר משהו. כן, אני שובר. מה, הפרדתי בין החלק? כן. הפרדתי ביני לבין הרווקות שלי. לא, אתה רוצה לגרום לה לרצות אותך. שאני רוצה לגרום לה לגרום. כן, איפה פה אתה שובר משהו? את הרצון שלה להיות לבד. נכון, יפה. זאת אומרת, מתוך איך שוברים את, מתוך זה אתה אומר, אוקיי, עכשיו אני רוצה לשבור בראש שלה את המחשבה שאומרת שהיא לא רוצה אותי. איך אני מפריד בין אני רוצה להיות לבד, היא רוצה להישאר רווקה. אוקיי? עכשיו אתה אומר, אני רוצה עכשיו לקחת את המחשבה שלה, יש, אני רוצה שיהיה לי טוב, אני רוצה להיות רווקה, יש קשר מחויב. איך אני שובר את החיבור שבין אני רוצה להרגיש טוב ואני רוצה להישאר רווקה? זאת אומרת, מתוך העת, מתוך איך שוברים את, זה בדיוק כמו איך שוברים את זה. עכשיו, איך שוברים את? איך שוברים? במופשט, מה עושים? קודם כל יוצרים קונפליקט בין שני החלקים. נכון. מה זה אומר קונפליקט? לדוגמה, אם תחשוב על זה,
איך אתה נגיד שובר? אתה לוקח את החלק הזה, אומר, תקשיב, אתה נשאר פה, לוקח את החלק הזה, אומר, אתה נשאר פה, אתה גורם להם לא להיות מסוגלים להיות ביחד, חייבים להיפרד. זאת אומרת, אם אתה נגיד תיקח את המחשבה של השומר, אתה אני רוצה להרגיש טוב. שכרגע הם בקשר, בקשר מחויב. אז אני כאילו מאפשר כרגע... לא, קודם כל אתה לוקח את הישות ומפרק אותה לשתי ישויות. כאילו את הישות אחת לא יכולת לשבור אותה. נכון. לדוגמה, אם הבחורה אומרת לך אני רוצה להישאר רווקה כי ככה טוב לי, אתה לא יכול לשבור את זה. אז קודם כל צריך בראש שלה להפריד את שתי המחשבות. קודם כל שהיא תבין, יש, אני רוצה שיהיה לי טוב, יש, אני רוצה להישאר רווקה, כי אני חושב שזה יעשה לי טוב. לא כל להפריד. כי כאחד אתה לא יכול, כי אני רוצה להרגיש טוב, זה מחויב, ואם נעול לו שזה רווקה וטוב זה אותו אחד, אין אפשרות לשבור את זה. קודם כל תפריד לה את זה לשתיים, תגיד לה, תקשיבי, להרגיש טוב ורווקה זה שתיים שונים. נכון שזה מחויב בעינייך כרגע, אבל זה שתיים שונים. שאתה צריך מנוף. לא, רגע, קודם כל אתה צריך להתייחס את זה לשתי שעות שונות. עכשיו אתה צריך ליצור קונפליקט בין שתי המחשבות, בין אני רוצה להרגיש טוב, לבין אני רוצה להישאר רווקה, ליצור קונפליקט. זה חלק, כאילו, אתה לוקח את הישות, מסתכל רק על שתי שעות נפרדות, ואומר, בוא נפריד ביניהם, על ידי שאת זה אני חייב להיות פה, ואת זה אני חייב להיות פה. נכון. כך פטיש, אתה אומר, תקשיב, אתה חייב להיות שם, אתה חייב להיות שם, אתה לא יכול להיות ביחד. נכון. אז קודם כל הפרדתי את זה לשתי שעות, אחר כך אמרתי, בוא ניצור קונפליקט פנימי ביניהם. עכשיו, איך חותכים משהו? על ידי שמפעילים, לוקחים את ההגדרה, יש קשר שמחייב. פה אני רוצה להרגיש טוב, פה אני רוצה להיות רווקה, יש ביניהם משהו שמחייב. ובעצם עכשיו אתה לוקח הגדרה נוספת, אומר, תקשיב, לא אכפת לי מה יש, מה קורה ביניכם, אני עכשיו לוקח את המסור, מעביר פה. עכשיו המסור הוא כך יותר חזק, שהוא הגדרה, ההגדרה שאומרת צריך להיות פה מסור, היא יותר חזקה מהגדרה שאומרת צריך להיות פה עת. נכון. אז המסור חותך את העת. נכון. אם כן, זו הגדרה כל כך חזקה, שזה ירוס את המסור. יש הגדרה שהיא כל כך חזקה, שגם שאם תנסה לחתוך עם מסור, יתקלקל לך המסור, אתה לא יכול לפרק את ההגדרה. כי זה אותו דבר הפוך, כי אתה לא יכול למעט לשבור את המסור. כאילו המסור חזק מעט, לא הייתה. יש לך שאתה מחויבה שלי. נכון, זאת אומרת, שאתה בעצם לוקח משהו שהוא מאוד מחויב, ואתה באמצעותו יוצר קונפליקט בין, אתה בעצם מחפש מה הקשר שבין שני החלקים האלה, אטומים מסוימים, בוא נמצא משהו שהוא חזק יותר מהאטומים האלה, ודרכו ליצור קונפליקט בין שני החלקים. נכון. יפה. עכשיו, אותו דבר לבחורה, בוא ניקח, אני רוצה להרגיש טוב, אני רוצה לרווקה, יש משהו שהוא חזק יותר מזה. לדוגמה, אי אפשר להיות מאושרת לבד. נניח. אז יוצא קונפליקט בין אני רוצה להיות לבד לבין אני רוצה להיות מושבת. נכון. לדוגמה. סתם, אותך הדוגמה. כן, אני חייב לתמוך, חיוב מאוד חזק, ואי אפשר... עכשיו, תראה איזה יופי, תראה. עכשיו, איפה יותר קל להעביר את המסורת? פה או פה? פה. למה פה? כי כדי לשבור את זה, אתה צריך להפעיל פה, אתה צריך ליצור קונפליקט, קונפליקט. עכשיו, אם אתה... תחתוך את זה פה, מה שיקרה שיהיה פחות קונפליקט. למה יהיה פחות קונפליקט על העת? כי ברגע שאתה תעשה פה, אז החלק הזה יתרומם, ואז לא יהיה קונפליקט. הם פשוט המשיכו להיות בהרמוניה, רק ישמעו את הצורה שלהם. כן. ולכן כדי להגדיל את הקונפליקט, אתה צריך להקל על עצמך את ההחזקה, ואז אתה אומר, בוא, שתוך כדי חיתוך, שאני הולך לחזק את אחד מהצדדים. תוך כדי חיתוך, לא לחזק את אחד מהצדדים, על פני השני, כי אז לא, בעצם... לא, אתה כן חזק. חזק את הצד שרוצה. מה, אתה לא מחזק אותו. אתה מחזק את ההפרדה ביניהם. לא. יש פה... כשאני חותך פה, זה לא מחזק את ה... זה לא גורם לי להחזיק יותר קל פה. אני לא מחזיק יותר בקלות פה כשאני חותך פה. נכון. אתה מחזיק יותר בקלות ביחס לזה. כן, אבל אני לא רוצה להתנגדות. עכשיו, מה זה אומר? שיש לך דעה אחת, אתה עכשיו רוצה להפריד אותה לשתיים, נגיד מול הבחורה, לדוגמה, אז אתה יכול להגיד, אתן לך דוגמה, אתה יכול להגיד, תראי, את רוצה להישאר רווקה? למה? כי זה עושה לך טוב. ומה תעשי בסוף השבוע? זה לדוגמה, לתת מכה במסור פה. למה? כי אז יכולה להגיד, טוב, זה רק בסוף השבוע, זה לא משנה. לא, אבל מה תעשי כל יום? זה לתת במכה פה. זה כאילו להפריד, תמיד את הכוונה. זה לדוגמה. כי אם זה החלק
כאילו, איפה מרכז הכוח, או איפה עיקר הקונפליקט? תקל, אם אתה אומר לבחורה, לדוגמה, אם תהי רווקה, איפה תהי בחגים? מה תעשי בחגים? חייתי לבד, לדוגמה. מה בעצם עשית? לקחת איזה נקודה חלשה באיזה מקרה קיצון כזה, ואתה, מה יהיה שם? מה יהיה שם? נסתדר איכשהו. זה כאילו אין קונפליקט, אין קונפליקט בין אני רוצה להרגיש טוב לבין אני רוצה להיות לרווקה. זה מה שנקרא, כמו שאומר, רעידה בכנף. נכון. זאת אומרת, לא, מה תעשי כל יום? את מי תשתפי במה שקורה לך בעבודה? עבודה זה כל יום, נכון? את מי תשתפי בעבודה זה כל יום. אז את מי תשתפי כל יום? וואלה, מחויב. כאילו פורס את זה ביותר זמן. עכשיו, מה זה אומר לגביך? איפה זה אצלך? איפה אצלך יש עת שאתה רוצה לשבור אותו עם הסיפור? איפה זה הסיפור? איפה הסיפור הזה עליך מדבר? אז קודם כל תבדוק איפה בתוכך יש משהו אחד שאתה רוצה לשבור אותו לשתיים. לדוגמה, המחשבה שאומרת אני חייב להיות בריא. אוקיי. יש מחשבה שאומרת אני חייב להיות בריא, נכון? אני בריא חייב. יש לי אני, יש בריא חייב. לא, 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 אני לא מתאים לי חייב, אז אני רוצה לשבור אותו. באמת, אתה מצליח לראות את זה בעין? כן. יש אני חייב להיות בריא. יש שתי מחשבות, מחשבה שאומרת אני, המחשבה שאומרת בריא, ואתה בראש חומש, תקשיב, המחשבה, זה חייב להיות ביחד, אני לא מוכן שיהיה בנפחד. איך שוברים? מפעילים מכה. צריך איכשהו קודם כל להבין שזה לא אני חייב להיות בריא אחד, יש אני, יש בריא, יש באמצע אחד של חייב. זה לא, זה לא מחויב מצד עצמו, לא ההגדרה של האני מחייבת את ההגדרה של הבריא. יכול להיות אני בריא ואני לא בריא. עכשיו אני אומר שזה חייב, אבל אם זה מחויב, לא, זה מחויב. זאת אומרת, קודם כל להכיר בכך שזה שתי אפשרות נפרדות. נכון. יפה. עכשיו, איך מפרקים? עכשיו לוקחים מסור. עכשיו, תראה את היופי, כי לייזר, לא משנה איפה את זה, מה זה בלייזר? לייזר זה האמת האבסולוטית. האמת האבסולוטית, לא משנה באיזה תחום בחיים תגיע אליה. היא תפרק לך את כל המחויבות שלך בכל הנושאים. גם אם באיזה נושא אחר אתה תגיע פעם אחת לאמת המחויבת, היא במכה אחת תפיל את כל התפיסות היחסיות שיש לך. אבל אם אתה לא מגיע לאמת המחויבת, אתה מגיע רק לאמיתות יחסיות, שם אתה צריך לדעת איפה אתה מכה. אתה מבין את הכוונה? עכשיו למה? כי בוא נתן... שם אתה צריך להפיל את הטכניקה. כן, לא, אני אומר, אבל אם זה מסור מספיק חזק, לא משנה איפה אתה תפיל אותו, הוא יחדור, הוא ישבור את זה. אם אתה מגיד, האם אני בטוח ב-100% שאני צריך להיות בריא? לא, יפה, אז לא משנה מה... לא בטוח, לא משנה איך תעשור את זה, אני נפל לבניין. אבל אם אתה מתחיל למצוא טענות, רגע, מה טוב בלהיות חולה, דברים כאלה, עכשיו פה זה משנה כבר איך אתה מתחיל להתעסק עם זה. כמה זה טוב, אתה במרכז שלו, לא במרכז שלו. תן תהליך דוגמה, שקורא לי דוגמה שחשב לי כאילו עם סיגר, אם בא לי לפני שסיגר. אז יש לי זה, אני חייב להגברים, אז אני... כשאתה... חותך פה, אתה בעצם מחליש את הקונפליקט. נכון. אתה בעצם מחליש את האחיזה שלך בצד ההפוך. אתה מנסה ליצור נפרדות, תבין בתפיסה. יש, מנסה ליצור אחדות. פה אתה מנסה ליצור נפרדות. אתה רוצה להפריד בין שני דברים. נכון. כדי ליצור נפרדות צריך ליצור קונפליקט. אבל אם אתה תפעיל, לחץ פה, אתה בעצם מחליש את הנפרדות. בדרך כלל, תבין שזה נגיד המחובר עם בורד, יכול להיות שפשוט הבורד היה נופל, ולא היה נשבר. אתה מחליש את הנפרדות. למה אתה מחליש את הנפרדות? בוא נראה, למה אתה עושה פה, אתה מחליש את הנפרדות? כי פה, אתה בעצם נותן יותר כוח לאחד הצדדים. פה אתה מזדהה יותר עם אחד הצדדים. פה אתה כאילו על האמצע. לא מזדהה עם שום צד. תקשיב, אתה רוצה להישאר פה, תשאר, אתה רוצה פה, אתה יש לך כוח משיכה, אתה יש לך כוח שמחזיק אותך, אני באמצע, לא קשור לאף אחד מכם, שובר את שניכם, תיפרדו. פה לעומת זאת, זה כאילו מחזק את אחד מהצדדים. זאת אומרת, תקשיב, מה אתה רוצה להחזיק אותו פה? לא אתן לך. אני כאילו בא לעזור להפריד אותו, אבל אני בעצם גם בכלל משפיע עליך שתעבור לצד שלו. פה זה נראה לי כאילו... אתה מצליח לראות את זה? לא.
אני מצליח, אבל זה כאילו... שני בני אדם, אחד מחזיק את זה פה, אחד מחזיק את זה פה. עכשיו אתה אומר, אם אתה נותן באמצע, אתה לא נותן, אתה לא נותן העדפה לאף אחד. אין העדפה, לא לך, לא לך, אני באמצע. והבאמצע הזה מחייב את שניהם להיפרד. אם אתה אומר בצד, אתה בעצם לא רק בא ככוח שמפריד ביניהם, אתה בא גם ככוח שתומך באחד מהם. נכון. ומאחר שאתה גם ככוח שתומך באחד מהם, ממילא... אתה מחליש שני וקטורים, משהו. כן, וממילא אתה גם מחליש את הקונפליקט, כי אתה תומך באחד מהם, נכון, ואת צריך, ואת צריך, כאילו אתה עוזר לצד אחד, ורק אם הצד השני יהיה מספיק חזק, מה? למה, אם אתה חותך פה? יכול להיות שאתה תבוא עם מוס, נגיד שזה מחובר חלש, סתם עם איזה משהו חלש, שאתה תזים אסור, פשוט תיפול, לא יחתך. איך זה יכול להיות? כי בעצם זה לא רק חותך. לא, ביחס זהו, אני... זה גם מפעיל את אחד... אני דיברתי על התופס, אתה דיברת על התכלית של לנסר. אני דיברתי על הקטע של... התכלית של לנסר. אוקיי. הראו שבעצם הפעולה של החיתוך היא אפקטיבית רק כשהיא ניטרלית אולי. כשהיא לא נותנת העדפה לאחד מהצדדים. זה לא בדיוק נכון, כן. מה זה אומר לגביך לדוגמה? איפה זה קשור אליך? כי לפעמים, נגיד שאתה מנסה להשפיע על מישהו במשהו, ואז בעצם הוא השפיע עליך בכלל. באים שני אנשים, ואתה מנסה לעשות ביניהם שלום, ואז יצא שאחד מהם השפיע עליך בכלל, לדוגמה. נכון. איך זה קשור? זה בדיוק אותו דבר. כי אתה בעצם לא היית ניטרלי לגמרי, אלא היית באחד הצדדים, ואז חיזקת אחד הצדדים, אז השני נחלש, ועכשיו כולכם עברתם לצד אחד בכלל. גם זה יכול להיות. עכשיו שלושתכם נפלתם. אבל אם היית ניטרלי, פשוט הקונפליקט היה מתפרק. תראה, אם אתה תתעמק בזה יותר ויותר ויותר, אתה תתחיל לראות ההשקה בין כל פעולה סתמית. נגיד לדוגמה, יש רוח, ויש עץ, ויש עלה, והעלה נופל מהעץ, והוא נופל לשם. למה הוא נפל לשם? למה הוא לא נפל לפה? למה הוא עף באוויר ונפל, והוא נפל שם? למה? יש פה תהליך, איפה בתוכי יש עץ, איפה בתוכי יש עלה, איפה בתוכי יש רוח, איפה הרוח מעיפה למעלה ואז למטה, איפה שמאלה וזה? עכשיו, ככל שאתה... איך התהליך, אוקיי, בתהליך בראש, איך עדיף? סתם, נגיד שאני רואה עץ, קודם כל אינסטינקטיבית, אינסטינקטיבית, אינסטינקטיבית. אינסטינקטיבית, יש בעץ, יש לו עלים, זאת אומרת שיש שני דברים שקשורים אחד לשני, יש כוח שלישי שמפריד ביניהם, אז עכשיו מה כוח מפריד ביניהם? אתה אומר שיוצא קונפליקט נגיד, יוצא נפרדות בשני דברים, עכשיו לפעמים הרוח היא מספיק חזקה שהיא לוקחת את אחד הצדדים, מעצימה אותו, ואז עוזבת אותו ואז הוא נופל מעצמו, ולפעמים לא. היא אומרת, לא, אני אשפיל אותך עכשיו למטה, אני אכניע אותך עכשיו במכחת למטה, אני לא רק אפרק את השורש שלך ואז אתה תיפול מעצמך, אני גם אוריד אותך למטה, ואם אתה תחליט שאתה רוצה להיות מחובר לעץ, גם העץ יפול איתך ביחד. כאילו אם הקשר בינך לבין העץ מספיק חזק, אתה מפיל את העץ. נכון. לדוגמה. אז גם בתוכך יש מחשבות מסוימות, שאתה רוצה נגיד לפרק אותן, או שאתה לא רוצה לפרק אותן, יש רוחות שמנשבות. נכון. ויש רוחות שמעיפות את החיבור, ואז אחר כך אתה נופל מעצמך. מה זה הרוחות? מה? רצונות שלי? לא, מחשבות מנוגדות. תפיסות, תפיסות. אוקיי. תפיסות, רעיונות. זה הכל מלחמה של רעיונות. תבין, אתה יכול להסתכל על זה בתור עת, אתה יכול להסתכל על זה בתור רעיונות, בתור אפשרויות. יש אינסוף אפשרויות שמוגדרות בהגדרות מסוימות, יש מלחמה בין ההגדרות האלה. פעם ההגדרה הזאת מנצחת, פעם זאת מנצחת. מה זה תלוי? בעוצמה, במיקום, ביתרונות, בחסרונות, במינונים. ודרך הלימוד הזה אתה מבין יותר טוב מה עובר אליך. זה בעצם מהות הרעיון. עכשיו, כשאתה נגיד כל כתבה כזאת, איפה הותקנו מצלמות המהירות? עכשיו, יש פה כמה נושאים, לא נעמיד בזה, אבל בואו נסתכל בגדול. מה הסיפור? אז קודם כל ככה, יש איפה הוקמו המצלמות. למה הם הוקמו שם? מה הפרמטרים שהפחיתו את המהירות? איפה הם הפחיתו את המהירות? באיזה טווח הם הפחיתו את המהירות? בטווח שקרוב למצלמה? בטווח שלפני המצלמה? בטווח שאחרי המצלמה? באיזה כבישים מסוימים? מה קרה בין המצלמה למצלמה? נגיד שהפחית את המהירות, אבל עד המצלמה הבאה הייתה עוד מהירות. האם מה שבעצם גרם להפחתת המהירות, האם בעצם זה המצלמה? או זה שה-GPS שאמר לו שיש מצלמה?
האם באמת הם שמו את המצלמה בשביל להפחיד את המהירות או בשביל הכסף? האם באמת המהירות משפיעה או לא משפיעה? יש פה המון פרמטרים. עכשיו, אם אתה עכשיו תסתכל, שאם אתה מסתכל את זה ברמה החיצונית, מה זה מעניין אותי סיפור המצלמה? מה אכפת לי? זאת אומרת, לא, יש פה שכל גדול. המצלמה מייצגת מחויב. שיש טראפיק של דברים שעוברים לידו, והוא אומר, סטופ, כאילו זה הגדרה מחויבת, שאומר, תקשיב, אם אתה עובר פה, אתה חוטף כנס. אתה חייב לעצור. עכשיו, אתה אומר, בוא נראה. איפה מחויבים אצלי? אני רואה את זה כאן, איך אני רואה את זה? אני רואה את זה כאן משהו מחויב. עכשיו, יש רדיוס של המחויב. המחויב הזה, כמה הוא מחויב? הוא מחויב באופן אבסולוטי, הוא מחויב באופן יחסי, הוא מחויב 100 מטר. הם נגיד אמרו שזה, שנגיד אמרו המשטרה. למה הבאת לעניין, לדוגמה? למה החלטת שהמצלמות הן המחויבות? כי ככה אני, כי זה, כי אם אתה מסתכל על זה כעל תהליך, אתה רואה שיש משהו שנע, משהו שעוצר אותו. וכל התנועה היא ביחס למשהו. יש לי מצלמה שהיא שם. יש מהירות חוקית שהיא שם. וכל הטראפיק, ולא משנה איזה מהירות אתה רוצה לנסוע, ולא משנה מה קרה לך, הופ, פה אתה לא נוסע מהירות X. אוקיי? זה המחויב שמשפיע על שינוי צורות. יש לי מלא צורות שמשתנות, כל פעם שאני נפגש שהן מחויב, הן מתכווננות איתו. אתה צריך להתאים את עצמך למחויב. עכשיו, פה לדוגמה, נגיד אמרו, רגע, תסתכל, פה נגיד אמרו, מה אמרו פה? אמרו פה שיש הילה של המצלמות. הנה, השפעת הילה. תראה מה כתבו, כתבו, השפעת הילה, הפחתת מהירות בטווח של קילומטר לפני המצלמות ואחריהן. אוקיי? אבל הוא אומר, תראה, לפני ואחרי קילומטר, כבר אתה נוסע יותר לאט. לעומת זאת פה, בתגובות, מישהו פה כתב באחד מהם, לא נכון, רק 100 מטר לפני ואחרי. הוא אמר, אני, איפה הוא כתב את זה? הוא כתב, אתה 100 מטר לפני המצלמה, מעיד את המהירות, 100 מטר אחרי, מעיד את המהירות. לא זוכר בדיוק את זה. עכשיו זה נגיד, משהו מעניין. מה האמת? האם באמת זה 100 מטר או קילומטר? למה הוא אמר מטר? מה האמת? באמת זה ככה או ככה? כי לפעמים בחיים שלך יש דברים שאתה אומר, אני, כמו נגיד בנוגע, אני מספיק מאושר, לא אכפת לי מה יקרה לי איזה. עכשיו, אתה יודע שאני, עוד נגיד, אומר, אני בדרך כלל מאושר, אתה בדרך כלל מאושר בטווח של חודשים, או בדרך כלל אתה מאושר בטווח של יומיים. למי יש את האינטרס להגיד, זה מחזיק לי חודש, למי יש את האינטרס להגיד, זה מחזיק לי יומיים. יש פה מאבק כוחות. אחד אומר לו, אני שמתי לך מחויב, שהוא עכשיו קילומטר לפני אחרי יעצור אותך. הוא אומר לו, לא נכון, מה פתאום, זה רק 100 מטר, אז זה גם לא בגלל זה, בכלל בגלל מישהו אחר. פה, עכשיו, אתה לא יכול לקחת אנלוגיה אליך, איפה בתוכך יש את שני הכוחות האלה, איפה בתוכך יש את המחויב, איפה בתוכך אתה רוצה להיכנע לו, ואיפה בתוכך יש אחד שאומר, אני כבר כנוע, אחד אומר, לא, אני לא כנוע, אני רק, זה בכלל לא בגלל, זה בכלל בגלל שהוא משהו אחר, אני בכלל לא משת... הוא אומר, השוטר, תראה, הם משתחווים למצלמה, הוא אומר, לא, לא משתחווים למצלמה, לא עצרתי בגלל המצלמה, עצרתי בגלל ה-GPS שלי, אל תחשוב שזה בגלל זה, זה משהו אחר. יש פה המון, נכון? נכון, מצד שני, זה מחזק את המחויב, כתובר, זה כל כך משפיל אותך, שעכשיו אתה תעצור, למרות שזה לא, יש פה עוד שכלים. לדוגמה, האם באמת המצלמה משפיעה על כמות התאונות או לא? האם המהירות משפיעה על כמות התאונות או לא? לפי המיקום. אם באמת מה שחשוב לך זה להפחיד את כמות התאונות, אז למה שם את זה דווקא שם ולא במקום אחר? שים את זה במקום, שיש יותר תאונות. שזו שאלה מעניינת, אז הוא יגיד, לא, אני רוצה להרגיל אותך לנסוע במהירות מסוימת, תמיד תיסע ככה. הוא אומר, לא, אני, מה מהות העניין, מה אני עכשיו, אתה יכול לבדוק איפה אצלך, איפה אצלך אתה משתמש באמת, בדברים שלא בהכרח משפיעים עליך. זאת אומרת, אתה אומר, כן, אני נצמד למת, נצמד למת, אבל אתה נצמד למת בדברים הלא רלוונטיים. אתה עושה תאונות דרכים בכביש שם, אתה שם את המצלמות מהירות בכביש שם, מה זה המצלמות מהירות? הכיוון של האם אני נצמד למת, האם אני נצמד למת, האם אני נצמד למת. בחיים שלך, אתה יכול להגיד, אני שואל את עצמי אם אני אצמד לאמת, רק במקומות שאני יכול לא להצמד לאמת. כאילו במקומות שאני יכול לשקר, לעשות הכל, שם אני בודק אם אני אצמד לאמת. אז סתם דפקת את התנועה, אפילו יצרת תאונת דרכים בגלל ששמת מצלמת מהירות. זה בדיוק אותו דבר, כי בגלל שהוא מסתכל אם יש מצלמה או לא, הוא עצר בלימת חירום ואז נכנסו בו ונהיה הסיפור. אומר, לא, תשים מצלמות מהירות במקום שבו יש תאונות.
איפה שרע לך תצמד לאמת, לא איפה שטוב לך, איפה שטוב לך, מה אכפת לך, אם אתה משקר או מתי, דוגמה. אתה מבין? עכשיו, מה קרה אצל בן אדם מסוים? בן אדם אחד, זה תיקח בן אדם, בן אדם מסוים, שלקח את העצה שלי להצמד לאמת, ושם אותה במקום הלא נכון, שם אותה במקום שבו החוק דפוק. זאת אומרת, יש חוק שאומר לנסוע על 90, תכלס אתה יכול לנסוע על 200, ושם אותה מצלמה דווקא שם. ואז יצר ברדק עכשיו. מה זה אומר? הבן אדם החליט להצמד לאמת במקומות שלהם זה דופק לו את החוויה היחסית. בעולם שלנו אתה נהנה מדברים, למה אתה נהנה? כי באופן יחסי אתה רוצה יותר מלא רוצה. אם אתה נצמד לאמת, אתה לא יכול לרצות יותר מלא לרצות. אז אם אתה נצמד לאמת במקומות שטוב לך, כל פעם בהיבט מסוים, אתה יכול להגיד לא, דווקא שם תצמד לאמת. יש פה מהות של ויכוח, איפה להצמד לאמת? במקומות המהירים או במקומות של התאונות? ומה המטרה של להצמד לאמת? האם כדי להרגיל אותי לשמור על החוק, או כדי פשוט לתפול לגבות מני כסף? יש פה שכלים. האם יש פה עוד שכל יפה? למה שמתם את המצלמות דווקא שם, אומרים האזרחים? כי בסך הכל רציתם לעשות כסף, כי פה יותר קל לכם לדפוק דוחות לאנשים. באנלוגיה, למה אתה נצמד לאמת דווקא שם? כי פה יותר קל לך להצמד לאמת. אבל האם באמת היית נצמד לאמת כדי למנוע תאונות? לא היית נצמד לאמת איפה שקל לך. היית נצמד לאמת איפה שקשה לך. תבדוק איפה יש תאונות דרכים, ושם אתה נצמד לאמת, איפה שיותר קשה לך לעקוף. סתם, דרך דוגמה, אני מסביר כאילו איך הדבר הזה עכשיו אתה יכול לפתח פה מכל פרט, לראות את ההשתקפות שלו על כל התהליכים. תן לי סיכום של מה שדיברנו. לאן זה אמור להוביל, אני רואה את זה. זה אמור להוביל שכשאתה תקרא כתבה... איך אני יודע שאני עושה את זה נכון? את מה עושה נכון? את הדבר הזה. אני עכשיו בא מסתכל... אני אסביר לך. אז אמרתי, הנה באתי במגילת ספר כתוב עליי, לעשות רצונך אליי חפצתי. רבי נחמן אומר, כשבן אדם מסתכל בכל ספר בעולם, והוא רואה שזה מדבר עליו, זה אומר שהוא רוצה לעשות רצונו של אלוהים. מספיק שיש פה פרט אחד בכתבה, שאתה לא מבין איפה הוא קשור אליך, אתה עוד לא הבנת את הכתבה עד סופה. לדוגמה, ראוי לציין כי נתונים שנסבו בפרקי זמן של חודשים ספורים אינם מצביעים בהכרח המגרע ארוכת דבר או שינוי משמעותי. אוקיי, איפה בתוכך יש איסוף מידע, איפה בתוכך זה משנה אם זה חודשים ספורים, איפה בתוכך... פה. מתחת לתמונה. ראוי לציין כי... תסתכל מעל זה. אין לנו שום כוונה להסתיר את המצלמות, נכון? כן. זאת אומרת, יש היבט להסתיר, יש היבט לא להסתיר. איפה בתוכך יש מצלמות, איפה בתוכך יש אינטרס להסתיר, ואיפה יש אינטרס לא להסתיר, ואיפה יש הטענה שאומרת, אני לא רוצה להסתיר. הלאה, ראוי לציין, נתונים שנעשו פרקי זמן של חודשים ספורים, אינם מצביעים בהכרח המגמה ארוכת טווח או שינוי משמעותי. איפה בתוכך יש את האיסוף אינפורמציה לאורך זמן, איפה בתוכך יש את המגמה ארוכת טווח, איפה בתוכך יש את השינוי המשמעותי, מהו המגמה ארוכת הטווח, מהו השינוי המשמעותי אצלנו. מחקר מלווה לפעילות המצלמות החדשות שעורכת הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, ומטרתו בחינת השפעתם, צפו להסתיים רק בעוד יותר משנתיים. אוקיי, איפה בתוכך יש מחקר כזה, איפה בתוכך יש מצלמות חדשות, איפה בתוכך יש את הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, איפה בתוכך יש את המחקר שמטרתו לבדוק איפה המצלמות החדשות. בוא נניח לרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, איך זה קשור אליי? אתה לא מבין. מה התפקידה של הרשות הלאומית? כתוב לך הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, זאת אומרת יש דרכים, יש בהם חוסר בטיחות, יש תפקידה לעשות בטיחות. יש חיים. איך אתה מושך את זה אליך? לא, אל תגיד, יש חיים. מאוד פשוט. איך אתה יודע לזה שזה יש חיים? אתה אומר, איפה? מי יש כזה? לא. איך הגעת לזה? רגע, זה להגיד, התהליך שהגעת לזה. כי אתה מסתכל על זה בצורה מופשטת. אתה אומר, רגע, מה זה רשות לאומית לבטיחות בדרכים? זאת אומרת שיש לי דרכים שבתוכם קורה משהו שאפשר לעשות אותו בצורה של בטיחות, בצורה של לא בטיחות, ויש מישהו שאחרי שיהיה בצורה של בטיחות. אז בטוחי, יש דרכים שאני עושה בהם פעולות, לפעמים זה יוצא לי בצורה טובה, לפעמים בצורה רעה, ויש רשות שאמורה לבדוק שזה מה שאני עושה, שלא יהיה לי תקלות. זה הרשות, בטיחות בדרכים שבתוכה. איך היה, סרט את המגיע, אני שואל, מה זה הרשות למילומית לבטיחות בדרכים? מה מהותה? מה מהותה? לוודא שתהיה בטיחות בדרכים. לא עלית כלום. מה מהותה? עכשיו, מתי אתה תראה את זה, את ההשתקפות? מהותה לצמצם את החיכוך שיש בדרכים. יש דרכים, שבתוך הדרכים, מה זה דרכים? ישויות. לא, סליחה. דרכים זה מקום וזמן. מה זה דרכים? מקום וזמן. עכשיו, בתוך המקום והזמן הזה יש
טראפיק של ישויות שונות, והישויות האלה לפעמים מגיעות באינטראקציה, והאינטראקציה הזאת יוצרת בין קונפליקטים, ויש רשות שאחראית לוודא שלא יהיה קונפליקטים בין הישויות השונות שנעות בזמן למקום מסוימים. באמת? עכשיו, אם אתה רואה את הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים בצורה כזאת, אז אתה גם רואה איפה זה בתוכך, איפה בתוכי יש זמן למקום שאני נע בתוכם, ונוצרים קונפליקטים בין דברים שאני רוצה, עושה, שומע, מבין, מרגיש. תבין את הכוונה. אתה צודק שלראות את האנלוגיה בשנייה, אז אם אתה רואה בצורה מופשטת את הדבר הראשון. הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים, מה עושה הרשות הלאומית? מוודאת שלא יהיו תאונות דרכים. איפה זה קשור אליי? לא, אבל מה זה תאונות דרכים? מה זה דרכים? מה כשאתה... מה זה דרכים? איזה סטרינג אתה מריק, איזה זה... אני מסביר לך, אז מפרקים לתתים. מה זה... אוקיי, הרשות הלאומית לבטיחות בדרכים. יש רשות לאומית שאחראית על בטיחות בדרכים. מה זה דרכים? מה זה דרכים? מקום וזמן. מה קורה במקום ובזמן האלה? תנועה של ישויות, רכבים. מה זה רכבים? מקום שיש בו תנועה. מה זה רכבים? חלקים שהם פלסטיקים. לא, לא, רכבים זה... מה המהות של פלסטיקים? מה המהות? ישויות. ישויות שנעות במקום וזמן. נכון. איפה יש? מה זה בטיחות בדרכים? לפני הרשות הלאומית לבטיחות. מה זה בטיחות בדרכים? זאת אומרת שיש חוסר בטיחות בדרכים. מה זה חוסר בטיחות? שיש קונפליקט בין הישויות שנעות בדרכים. אוקיי. זאת אומרת שיש שם חיכוכים, תלונות, בעיות, רוע, סבל. אני חושב שזה תמיד מגיע לזה. נכון. נכון. יש לך שתי כוחות. חיכוכים, או חיכוך או אין חיכוך. נכון, אבל... מה יוצא מהחיכוך, מה לא יוצא מהלא חיכוך. נכון, אבל נכון, הבנת נכון, יפה הבנת, יפה מאוד, יפה. עכשיו תסביר איפה בתוכך יש את המצלמות המהירות, איפה בתוכך יש למה מחקר, למה נגיד, המחקר צפו להסתיים רק בעוד יותר משנתיים. למה שהוא יסתיים רק בעוד יותר משנתיים? ואיפה בתוכך, הרשות הלאומית שבתוכך, למה היא מסיים את המחקר בעוד שנתיים? אולי אצלך אתה יכול לסיים את המחקר קודם? מה מונע מהם לסיים את המחקר הזה? אתה מבין? יפה, הבנת. יפה, יש פה פרינציפ, שעליו עכשיו אתה מלביש עוד אינפורמציה, כי אם נגיד לדוגמה, אתה נגיד תראה פה, נתן לך דוגמה. כתוב פה שאלה, כמה עולה לשים, יש פה שאלה שאומרת, כמה עולה לשים מצלמת מהירות? כמה עולה לשים מצלמת מהירות? כמה עולה מצלמה? כמה אתה חושב? 5,000 שקל. פה כתוב 300,000 שקל. מה? כתוב, כל עמדה פעילה של מצלמת תקיפה עולה כ-300,000 שקל. מה? כן. זה כתוב. עכשיו יש X מצלמות. עכשיו, אתה אומר לך, אוקיי, למה שלא ישימו עוד מצלמות? למה שלא ישימו פחות מצלמות? אתה אומר, מה יגרום לכך שיהיה יותר מצלמות? יפה. עכשיו, אתה צריך לבדוק איפה אצלך יש פחות מצלמות, איפה אתה רוצה להציב יותר מצלמות, ואיך אתה יכול להוריד את העלות של הצבת המצלמות אצלך. יפה, אני אתן לך דוגמה, אלא אני ככה סיבור. אתה הבנה לגמנה? כן. צריך לראות, אתה צריך לראות איפה בתוכי יש מצלמות, איפה בתוכי יש דרכים, איפה אני רוצה להציב בתוכי. עכשיו, רגע, תסתכל, עכשיו תראה. רגע, מה רציתי? להציג לי משהו אחר. שאם אתה פתאום תראה פה משהו שנותן טיפ כדי... לא, זה, פה עם מצלמות זה משהו, תראה. יש משהו אחר, תראה. רק שחוצה צומת באדום ולא גורם לתאונה, מקבל קנס בסך 1,000 ש"ח וסופג 10 נקודות חובה. ואז הוא אומר, העורך דין שי גלעד קרא היום לחברי הכנסת להפוך את עבירת מעבר צומת באור אדום לעבירה מסוג הזמנה לדין. למה? כי הוא אומר, קנס 1,000 נקודות ו-10 נקודות חובה, קנס בנקודות אלה לא אמצעי אכיפה. אלה לא אמצעי אכיפה. הזמנה לדין היא גורם הרתעתי. עכשיו, אתה קודם כל אומר, אני חושב שהוא צודק או לא? וואלה, נראה לי צודק. אוקיי, איפה בתוכי יש לעבור באור אדום? איפה בתוכי יש קנס 1,000 ש"ח ו-10 נקודות חובה? ואיפה בתוכי יש הזמנה לדין? איפה בתוכי יש אור אדום? רגע, חכה. ואז אתה לומד מזה, מטיפ, איך אתה יכול לשדרג את המערכת בתוכך. אני הבנתי את זה. אתה מסתכל על זה. וואלה, בא לי רעיון, עכשיו הבנתי איך לעזור לעצמי בבעיה אחרת. כן, הבנתי. אבל איך אתה עושה את החיבור הזה? מאוד פשוט. אז מה זה אור אדום? אור אדום זה צורה שהחליטו שכשהיא מופיעה היא נטרה לצורה אחרת. מה זה אור אדום? צורה. מה זה אור אדום? מה זה אור אדום? צורה. זה מפשל את זה בעצם? כן, מסתכל על זה בבסיס שלו, בדבר כאילו הכי אלמנטרי. שמעת את האור אדום? אור בצבע אדום. צורה.
בצורה מסוימת. שאמרו לך, תקשיב, כשאתה רואה אותה, אתה עוצר. זה הכל. זאת אומרת, יש לי הגדרה מחויבת, שלא משנה כמה מהר אתה נסע, תקשיב, אתה לא עובר את ההגדרה הזאת. מה זה נקרא לעבור באור אדום? להרוס מחויב, יש משהו מחויב, ערך קדוש. נכון. אתה דורס אותו, כשאתה נכנס, אתה מצפצף עליו. שזה יכול להיות מעניין מה שזה אומר. נכון, ואמבולנס לדוגמה נוסע באור אדום. למה קומם? יש מחויב גדול במחויב של החוקי התנועה. נכון. ויש, אתה יודע, זה שכלים יפים. עכשיו, איפה בתוך שלך יש אור אדום לדוגמה? שאתה אומר שכלים, למה אתה מתכוון? אני כל פעם אני רואה את זה משהו אחר. הכוונה היא שאתה יכול להגיד, אוקיי, ואם הוא עושה שוד, הוא גם יכול לנסוע באדום. ואם הוא עצמו מביא את עצמו לבית חולים, הוא גם ניסע באדום. מה זה אומר? כי הוא אומר, אבל אני מוכן, למרות שיש אמבולנס שלא מלכתחילה מותר לו לנסוע באדום, ודרך אגב, גם האמבולנס לא בהכרח נוסע מלכתחילה באדום, גם הוא צריך לבדוק מה התנועה בצומת. זה שמותר לך לנסוע באדום, אתה לא סוג, כן? לא, מה, אם היית טנק, היית נוסע גם באדום, גם בכחול, גם בצהוב, בלי לבדוק. זה גם לא כזה לך. תלוי איזה טנק אתה. תלוי מה עומד לך. נכון. תלוי מה אומר לך, אבל אם אתה לא אכפת לך מה אתה, אתה נוסע באדום, ירוק, כחול, צהוב, לא משנה. עכשיו, יש בזה דברים, שכלים יפים, מה זה שכלים יפים? איפה בתוכך יש את התהליכים האלה? יש את האמת המחויבת, לא משנה מה עומד בדרך היא נוסעת. יש את האמיתות היחסיות, שהן צריכות להתחיל להתחשב במחויבים אחרים, יש עוד כוחות מנוגדים, יש כוח מאוד חלש, טוב, אתה צריך לעצור באדום, האמת המחויבת עוצרת אותך, כאילו זה סוג של משחק של עוצמות של תהליכים. עכשיו, מה אני בא לומר לך? אני בא לומר לך שכשאתה קורא כזאת כתבה,